גיא, יחד עם פליני, אוחיון, היטמן וסמית, הקלאסיקה של מכבי תל אביב. בוא נעבור לחמישייה מן הצד השני, הפועל ירושלים, עם קיצ'ן, דופרי, הלפרין, אליהו ופרחוסקי, וגם זאת הקלאסיקה המקובלת אצל האדומים מירושלים. ליד נוכל לראות גם את השופטים במשחק המעניין והמרתק הזה. גילי כהן, עומר אסטרון ודן ילון, הם השופטים במשחק הזה. שיהיה בהצלחה חברים, תודה רבה. אז יאללה, הולכים לשחק כדורסל. המפגש השלישי העונה בין הפועל ירושלים למכבי תל אביב, אחת אחת, מאזן המפגשים. ככל שהעונה מתקדמת וככל שנראה יותר מפגשים מהסוג הזה בין שתי הקבוצות, יהיה לירושלים, זה היה די יקום, כן, עוד זריקה. ככל שהעונה תתקדם והשלבים יהיו מכריעים יותר, הפועל ירושלים, כל משחק יעשה לה יותר ויותר טוב. כדור ראשון של הפועל ירושלים עם אליהו. יהיה מעניין לראות את אליהו במשחק הזה. הנה עבירה על אליהו של אוחיון. מהלך יפה של ירושלים, פעם ראשונה הכדור נכנס, יוצא, חוזר לאליהו, ויוגב אוחיון חייב לעשות עליו עבירה, אחרת זה מסתיים בסל. כן, אליהו אחרי משחק עם 0 נקודות מול הרוסים. במשחק במלחה חריג ונדיר, צריך לומר, עם תקופה קצת פחות טובה. בוא נראה אותו כאן. טוב, עם אפס הוא כבר לא יגמור. כן, אפס הוא לא יגמור, אבל מעניין לראות שהאחוזים של ליאור אליהו מהעונשין השנה וגם שנה שעברה הם הרבה פחות טובים ממה שהוא היה רגיל לקלוע כל הקריירה שלו. מכבי תל אביב להתקפה הראשונה שלה עם אוחיון עכשיו. פרחוסקי שם, האיש שעומד סמוך לסופו, ובדרך כלל הכדור במעלה בשלבים האלה הולך לסופו. אוחיון מניע, הנה הנעת כדור מצוינת של מכבי תל אביב, והשלשה הראשונה במשחק של מכבי תל אביב, של היטמן, 3-1. ירושלים תחליף כמעט כל חסימה, מלבד כמובן החסימות של סופו, וזה בעצם מה שיצר את היתרון בהתקפה הזאת. כן, המשחק הקודם התאפיין במטווח שלשות של מכבי תל אביב, הפועל ירושלים לא ידע לשמור את השלשות של מכבי. הנה דופרי, כדור של הלפרין, לוקח זריקה, הלפרין, כדור חוזר של מכבי תל אביב שעושה הגנה מצוינת בהתקפה הזאת על הפועל ירושלים. היטמן הולך פנימה לסופו על פרחוסקי, ובואו נראה את המצ'אפ הזה. אין מצ'אפ. הפועל ירושלים הולכת על מהלך במשחק הזה, לפחות מתחילה עם מהלך שהיא לא מביאה עזרה לפרחוסקי על סופו, וזה אגב משהו שהקבוצה דיברה עליו במשך השבוע. לא רק הפועל ירושלים, ראינו גם את פרטיזן וקבוצות אחרות מעדיפות לפעמים לא לעזור על סופו ולא להשאיר קלעים לשלוש פנויים. בעצם מה שגורם לקלעים להישאר פנויים זה העזרה הגדולה שמביאים על סופו והיתרון אבל אנחנו שוב כבר בפתיחת המשחק מזהים את הקושי של הפועל ירושלים בהתקפה. הנה היא שוב נקלעת למצוקה של זמן, 4 שניות בלבד. כדור של קיצ'ן, חייב לבצע זריקה, מבצע אותה ועושה את הנקודות. למרות שהייתה הגנה טובה מאוד של מכבי תל אביב, קיצ'ן הצליח להוציא מזה סל, אבל כן, ההגנה של מכבי תל אביב זה הגנה מצוינת. פניני עם הכדור עכשיו. אליהו שומר על פניני. אז הנה, ילך עוד פעם לסופו. הנה, עכשיו זה מסתדר. ובהפועל ירושלים דיברו על זה, אומרים, אתה יודעים מה, בוא, אנחנו לא נעזור על סופו, כמה זמן הוא ישחק? 15 שעה, 20 דקות, זה לא איזה שחקן שיכול לשחק 40 דקות, בטח לא עם ה... עם הפציעה שהוא שוחק. הפציעות האלה, אתה יודע, זה כבר לא יודעים, זה סיפור על הזאב, זאב. אוקיי, כדור של אליהו, 5-3 מכבי תל אביב, שוב אליהו. הולך פנימה אליהו אל פרחוסקי, איזה סל גדול, הסיט של אליהו, נקודות של פרחוסקי, 75, היא התוצאה. הולכים יפה מאוד לליאור בתוך הסל, והוא קרוב לסל, סליחה, והוא מזהה עם ראיית משחק נהדרת, שחקן פנוי. מכבי תל אביב עם איבוד כדור אחד של סופו, בצבע, במצ'אפ הזה מול פרחוסקי, והנה סופו עם 4 נקודות, 7-5 לזכותה של מכבי תל אביב. ובפועל ירושלים יודעים שסופו בתחילת המשחק יקלע 4 נקודות. דופרי, האלפרין מקבל את הכדור, גם הוא התקשה מאוד להיכנס למשחק במשחק הקודם בין שתי הקבוצות. הנה דופרי הולך חזק כפנימה, ואיכשהו מצליח לצאת מזה עם נקודות, אבל הוא פשוט נתקע בסופו שם, היה חייב לייצר. והנה עוד איבוד כדור שני של מכבי תל אביב, כדור של ירושלים בשוויון 7.
פיצ'ן מוביל את הכדור, מהשחקנים היותר טובים שמשחקים בארץ, פיצ'ן, גם צבירת נקודות, גם אסיסטים, גם כדורים חוזרים. מגוון מאוד. הנה הלפרין. וואו, איזה יופי, איזה יופי, איזה כדורסל. וזה מתחיל מפיק אנד רול בין יותם הלפרין לפרחובסקי, סופו כבר פעמיים יצא, עכשיו כבר לא היה לו כוח. 9-7, הפועל ירושלים, יתרון שני שלה במשחק, היא פתחה עם 1-0, ירדה ל-1-5, עכשיו מובילה, 9-7. כדור של אוחיון. הנה סמית. יופי של מהלך של דווין סמית. קלה 29 נקודות במפגש הקודם בין שתי הקבוצות, הילה קודם שוב לאליהו פלימה. וגם הגנה של טובה. לירושלים, וגם כן. הגנה טובה של דווין סמית על ליאור אליהו. הנה שוב סמית הולך לפלימה. צעדים. ומאבד את הכדור, עיבוד שלישי, צריך לומר, בזמן, בתוך מה? פחות מ-4 דקות של מכבי תל אביב. שוויון 9. מכבי תל אביב לוחצת. פיצ'ן מוביל את הכדור לאליהו, פרחובסקי לכדור חוזר, בהתקפה. כדור חוזר, כן, ודיברנו על זה במשחק הקודם, למרות שהיה משחק של 20 הפרש, ירושלים לקחה 19 ריבאונדים בהתקפה. אותה בעיה הייתה לירושלים ביום חמישי. כן, זה המקום שפרחובסקי אוהב לזרוק, חצי מאחד, יד ברכה, עושה את הנקודות, יש לו 6 לפרחובסקי. פתיחה מצוינת לענק הבלרוסי הזה של הפועל ירושלים. 5 אסיסטים כבר להפועל ירושלים, ועוד יש 5 דקות לשחק ברבע הראשון. הצעה 9 לזכותה של הפועל ירושלים, עוד עיבוד כדור של מכבי תל אביב. דוקרי מריץ עכשיו את הפועל ירושלים. הופה. אליהו איבד משהו מהביטחון שלו. הופה, וואו. אתה רואה מה זה? אז קודם כל, כמו בכדורגל, שאתה לא מפקיע, אתה מקבל גול. ירושלים הייתה ביתרון של 3. טכני. הנה סופו עצמני. כן, סופו משתולל, גם דיוויד בלאט. בוא נראה אם הוא ייתן לו עוד אחד. או, סופו על הפנים. מה? עכשיו, מה עובר עליך, איש גדול? מוצאים אותו מהר מהפרקט, כי אחרת הוא מקבל את השני שלו. בצדק. ותאמין לי, השופטים התאפקו, התאפקו לא לתת 2. אוקיי, ליאב, אתה רוצה לעדכן? כן, גם מנהל הקבוצה ניקולה וויצ'יץ' עוד מלכתחילה, פשוט הוא דוחף את דיוויד בלאט כדי שיוציא את סופו החוצה. כשסופו יורד לספסל, הוא אומר, השופט כל הזמן מדבר איתי, he spoke with me, זה הטענה של שחורציאניטיס. לא רגוע, האיש הגבוה של מכבי תל אביב. הוא לא רגוע, וזה לא בגלל המשחק היום. הוא לא רגוע כבר הרבה זמן. אגב, גם לפני, בין סיום המשחק ביום חמישי למשחק היום, היו איתו התנהלויות בצוות המקצועי לגבי הפציעה שלו, לגבי זה שהוא כן משחק, לא משחק. בינתיים הוא משלים כבר 3 בזריקות מן הקו. דיוויד שואל, למה הוא זורק 4 פעמים? אז היו פה פעמיים טכני לסופו, בסופו של דבר. זאת אומרת שסופו הוא חק, מה זה אומר? כן, שתי עבירות לסופו. שתי עבירות טכניות לסופו. הנה עכשיו הדיון עם בין השופטים לדיוויד בלאט. כדור של הפועל ירושלים. התוצאה כרגע 15-12 להפועל ירושלים. ההתנהלות עם סופו היא מאוד מאוד קשה, ואנחנו רואים שפה העניינים קצת יצאו החוצה. גם דוד היה משוכנע שמדובר רק בעבירה טכנית אחת, לכן הופתע מאוד עיבוד כדור של אליהו. אבל איכשהו הפועל ירושלים יוצאת מזה. שתי החטאות של ליאור אליהו, 3 החטאות רצופות של ליאור אליהו ממצבים שהוא בדרך כלל קולע. אוקיי, בוא נשמע מה אומר ליאב, הוא שם סמוך לספסל של מכבי, בבקשה, ליאב. מכבי אומרים שסופו לא הורחק, כך על פי מה שהם מבינים, גם מהמזכירות, גם מהשופטים, זה חלק מהזכויות של השופטים, פשוט לתת לזורק של הפועל ירושלים 4 זריקות, כך אומרים בספסל של מכבי תל אביב.
אוקיי, כדור של הפועל ירושלים, הנה קיצ'ן, לוקח את הזריקה, ועושה את הנקודות שלוש, שלושה ראשונה של הפועל ירושלים. ברגע שסופו יצא, טיוס נכנס, בפועל ירושלים הגיבו מהר והכניסו את דנקן במקום פרחובסקי, ראית, הכדור הולך פנימה לדנקן, והוא יצא, הוא מצא יפה מאוד את קיצ'ן לשלושה. נקודות ראשונות של קיצ'ן, וזאת שלושה, הנה פנימי. לטיוס, העבירה היא על לטיוס, מכבי לוהטת. מה זה לוהטת? הרבה עצבים, הרבה עצבים על הפרקט. האווירה פה התחממה. ודייוויד בלאט, ועוד עימות אחד עם השופטים. דייוויד בלאט הוא בתפקיד המרגיע האגודתי, אפשר לקרוא לזה. קודם הוא רץ להרגיע את סופו, עכשיו הוא מרגיע את שמעון מזרחי. לא רגוע פה בינתיים. טיוס. מחטיא את הראשונה, אנחנו ב-18-12 לזכותה של הפועל ירושלים. הפועל ירושלים לא נותנת, לא נתנה לטיוס לעשות את הסל הקל שלו עם עבירה. אומרת לו, תרוויח את הלחם שלך מהעונשין, והנה זה ישתלם לה. יחטיא זריקת עונשין אחת. 18-13, הקהל פה על הרגליים עכשיו. ברייסי רייט עומד להיכנס בשורות הפועל ירושלים. איזה לחץ של מכבי תל אביב, אבל איזה כדור. ואם דנקן היה זורק עכשיו, היו לו שתי זריקות עונשין, הכדור צריך להיות מהצד. הוא, מסתכל בהילוך החוזר. הוא מסר את הכדור, ולא אמורות להיות זריקות. נכון, והשופטים נותנים זריקות. הנה, עכשיו יתקנו בטח. זו בסך הכל הרביעית של מכבי תל אביב במאזן המסתבר. תקנו כדור מן הצד. ליאב, אנחנו איתך, בבקשה. הוא זה שעשב את תשומת ליבם של השופטים והוא זה שאמר להם על המהלך הזה בסופו של דבר גילי כהן הוא זה ששינה את ההחלטה הנה אלפרין וואו איזה סל אלפרין קובר את הנקודות האלה אנחנו ב-20-13 שתי נקודות לאלפרין יש לו כבר שבע יחד עם זריקות העונשין שלו ועכשיו פרחובסקי בסופו לא על המגרש, הפועל ירושלים מחליפה כמעט כל חסימה, בוא נראה את זה. 20-13, לזכותה של הפועל ירושלים, רייס נכנס במכבי תל אביב, הנה סמית, עם הכדור עכשיו. פליני לוקח את השלשה, כדור חוזר של הפועל ירושלים. ברייסי רייט, מוציא את הכדור הזה לקיצ'ן, קיצ'ן הולך פנימה, נותן לאליהו. ליאור אליהו עם משחק התקפה לא טוב, 0-4 מהשדה. יש לו נקודה אחת בזריקה מן הקו, והנה הכניסה הכל כך אופיינית של רייס. דייוויד בלאט ביטל את הסל הזה של רייס. 20-15, הפועל ירושלים. משחק בקצב נהדר. כדור של רייט. עימות כדור של הפועל ירושלים בצעדים ולנסברג עומד להיכנס לנסברג השחקן החם של מכבי תל אביב בתקופה האחרונה הוא חם בליגה הישראלית ראינו שביורוליג הוא עדיין לא מקבל את הקרדיט הזה שהוא מקבל כאן בארץ 25-15 הפועל ירושלים 2:46 לסיום הרבע הראשון סופו כבר עם שתי עבירות שתיהן טכניות קשה מאוד לסמוך על שחקן כמו סופו שיבוא ובכל משחק וייתן לך את מה שאתה מצפה ממנו אתה לא יכול להיות ככה תלוי במצבי הרוח שלו בינתיים בלו הנה חילופים, כל חסימה חילוף כן, מכבי עכשיו עם שלושה שחקנים שלא מהחמישייה המקורית זה אופייני במכבי שוב רייס עם הכניסה עושה את זה מצוין החילופים האלה בעצם יוצרים בסוף חוסר התאמה בהגנה ליאור אליהו נשאר עם טייריס רייס וזה ניצל את המהירות שלו על ליאור אליהו. בינתיים ליאור אליהו לא מצליח להיכנס למשחק התקפי, אבל מי שכן נכנס, ועוד איך נכנס, ועוד איך נכנס, זה אלפרין. גם יותם אלפרין ראה את דיוויד בלום מולו ואומר, הוא לא יכול לשמור עליי. 23-17. אלפרין עם 9 נקודות, מוביל את הפועל ירושלים בצבירת הנקודות. רייס עם הכדור. שוב פעם ליאור אליהו מול טייריס רייס. בלו, לשלוש, כדור חוזר של קיצ'ן. הפועל ירושלים רצה, קיצ'ן מוביל את הכדור. אליהו, דנקן, הולך לפנימה. הנה ליאור אליהו. סוף סוף.
דנקן עושה דברים שלא עושים בדרך כלל אלה שטיוס שומר על דנקן, וטיוס לא רגיל לזה שהשחקן שלו לוקח אותו מבחוץ פנימה, אבל ליאור אליהו שם עם יופי של תיקון. כן, גם פתאום חוזר בתקפה, גם נקודות, 3 לליאור אליהו, 8 להפועל ירושלים. שוב רייס הולך, אבל קצת יותר מדי, כדור חוזר של דנקן. הפועל ירושלים נראית מצוין, כן. החילופים האלה של ירושלים, וואו, איזה זריקה מהירה. החילופים האלה של ירושלים בהגנה בעצם מבטלים את היכולת של אלכס טיוס לחסום ולהתגלגל להדבעה הזאת שאנחנו רגילים, אבל מצד שני הם יוצרים חוסר התאמה בריבאונד ויתרון של טיוס אחרי שהוא מקבל שחקן נמוך בריבאונד התקפה. אז הנה יותם אלפרין לא מתחשב בדייוויד בלו ועושה עליו שלשה מדהימה. Lease for you. פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים. 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. יום רביעי, כיסאות גלגלים, גמר גביע המדינה, שידור ישיר כאן בערוץ הראשון, ספיבק רמת גן נגד בית הלוחם תל אביב. אנחנו דקה 0-2 לסיום הרבע הראשון, 8 נקודות יתרון לזכותה של הפועל ירושלים, כדור של מכבי. הנה ההחטאה הזאת, אחת ההחטאות של ליאור אליהו, ופניני לא לוקח שבועים ומעניש בשלשה. הנה צד שני, דנקן, כל ההגנה של מכבי מתכווצת עם יופי של מסירה לשלשה של קיצ'ן. יניב גרין נכנס עכשיו לדקה האחרונה, ויש לירושלים 3 פאולים לתת. אגב, אני לא זוכר משחק שמכבי תל אביב חטפה 25 נקודות ברבע האחרון. ברבע הראשון. רייס עכשיו עם הכדור. 25 נקודות ברבע. היטמן עכשיו עם הכדור, 4 שניות על לשון הזריקות, הוא חייב לקחת זריקה ולוקח אותה ועושה את הנקודות. סל יפה, הגנה טובה הייתה של ירושלים. 5 להיטמן, 6 נקודות יתרון לזכותה של הפועל ירושלים. דנקן עם הכדור, בלו שומר עליו, יש שם עבירה ויש זריקות. זה עבירה של ניסיון, היטמן היה מאוד מאוד דבוק ליותם אלפרין, אם נראה את זה בהילוך החוזר. הוא בעצם יוצר את המגע וגורם לשופט לשרוק לעבירה, ויותם מטייל לו לקו העונשין. כן, מכבי הולכת המון אל השופטים, המון, המון, כל הזמן. הנה עכשיו היטמן, אחרי השריקה, מתלונן, לא יעזור לו, כי אלפרין הולך לזרוק. דיברנו על זה, השחקנים עושים את הטעות הנפוצה. הם קודם עושים עבירה, ואז מסתכלים על לוח העבירות. צריך להסתכל, להיות חכם, שלקבוצה יש 4 פאולים קבוצתיים, לא ליצור מגע יותר מדי ולהוריד קצת מהאגרסיביות. אני רואה שגרינברג מכניס את, כן, 10 נקודות, 11 כבר להלפרין, רבע ראשון שעוד לא נגמר. עכשיו אלפרין הולך אל הספסל, 6 מהנקודות של אלפרין הן מן הקו. 6 מהקו, מתוכם 4 לזכותו 4 של סופו. 4 בגלל הדאבל עבירה טכנית של סופו. אגב, ביורוליג שתי עבירות טכניות אתה בבית. פה אתה יכול לעשות 25 עבירות טכניות ולא יקרה שום דבר. 5. אוקיי. 5. כן, מאמן אגב שתי טכניות שזה כמו 25. נכון. אוקיי. תראה איזה ביטחון של לנסברג, זריקה קשה. 5 שניות. תום מעיין עכשיו עם הכדור. ליפת אלפרין, הנה משחרר את הכדור. הייתי מצפה מהילד הזה, אמנם הוא חסר ניסיון, אבל שיקח את הכדור לתוך הטבעת ולא למצוא את יניב גריל לזריקה מהאייפוסט תוך כדי מתפרצת. אוקיי. 27-19, רבע ראשון גדול, צריך לומר, של הפועל ירושלים. הפוך לחלוטין לרבע הראשון של המשחק שהיה כאן בנוקיה לפני 3 שבועות. 27 נקודות ברבע, ולדייוויד בלאט יהיה הרבה מאוד מה להגיד. אגב, ניתן קרדיט לירושלים, ירושלים באה מוכנה. דיברנו על זה לסופו, היא לא עוזרת, היא נותנת לסופו להסתדר אחד על אחד. והיא אומרת, הוא כבר יעניש את מכבי.
אנחנו לא רוצים לתת למכבי תל אביב הנחות ולתת להם אופציה לזריקות משלוש. מצד שני שסופו בחוץ וטיוס נכנס, כל חסימה חילוב. עכשיו, מה אתה עושה עם סופו, עם סופו בסיטואציה הזאת? שתי עבירות טכניות, במצב המנטלי שהוא נמצא, ראינו, הוא פקע את הצבים מהלכת, אתה מחזיר אותו לשחק? תראה, סופו חייב להירגע, כי מכבי תל אביב צריכה אותו, וכשהוא בעניינים, אז זה ברור שזה יתרון לא רק בארץ, אלא גם באירופה. אבל אני אומר, ואני חוזר ואני אומר, העניינים עם סופו לא התחילו היום, לא התחילו גם ביום חמישי. ההתנהלות איתו לאורך התקופה שלו בארץ היא מאוד מאוד בעייתית, והיום הוא עשו איתו שיחות מאוד מאוד ארוכות ולא לא קלות בשביל שהוא ישחק ובשביל לראות מה המצב רוחו. טוב, בוא נצא לחסות ואחר כך רבע מספר 2 כאן בלוקיה. המשחק משודר בחסות עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים, 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. Lease for you, פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. אז הנה הרבע השני, בוא נשמע את ליאב ששמע את הספסלים. ליאב, אנחנו איתך. בספסל של הפועל ירושלים מדברים על כך שאם מכבי תל אביב חוזרת לרבע השני בהגנת מאצ'אפ זון, להכניס את הכדור פנימה לדנקן. בספסל של מכבי מבקשים לרדת הרבה יותר טוב להגנה, הרבה יותר מהר, ולא לאפשר זריקות קלות מבחוץ לאותם אלפרין ודרווין קיצ'ן. אוקיי, הפועל ירושלים פותחת עם מעיין, אלפרין מקבל דקות מנוחה, גם גרין שלא מן החמישייה המקורית. הופה! נקודה מצוינת של גרין שם על רייס. היה חילוף, כמו שאמרנו, מכבי הפועל ירושלים לא רוצה לתת את הפיק אנד רול הזה בין טייריס רייס או בין שאר השחקנים לטיוס שיגמר בהטבעה. היה חילוף ויניב גרין הסתדר נהדר. טיוס מקבל ולא עושה שום דבר. וואו, איזה מלחמה שם. הפועל ירושלים שעושה עבודה אדירה, תראו את רק. עשירית השנייה מאוחר מדי, פאול מצוין של לנסברג, והנה סופו יחזור אלינו ומכבי מקווים שהוא נרגע. כן, הסופו חוזר, סוחב את שתי עבירות הטכניות, מחליף את טיוס. טוב, בלאט מרגיש קשה שם, קשה באזור הצבע. בטח, מרגיש שהפועל ירושלים, טיוס לא נכנס לעניינים כמו שהוא עשה עד עכשיו. הפועל ירושלים בא מוכן למשחק איתו. מעניין אם פרחוסקי יחזור לשחק עם חזרתו של סופו. לא ברור את המסירה הזאת של קיצ'ן ליניב גרין, אגב, וגם לא בתוך הצבע, על סופו. ומה הוא יכול לעשות עם סופו שם? כל פנים, כדור של... עם כל הכבוד שיש לי יניב גרין. כדור של הפועל ירושלים, 11 שניות על שעון ההתקפה. הנה קיצ'ן. 6 שניות, מצוקת זמן להפועל במהלכים האלה. הנה רייס עכשיו, לוקח את הזריקה. שתי זריקות. עבירה לזריקות של היקמן. וגם לא מגיע פאול טכני, שיהיה לך ברור. ביורוליג תנועת הביטול הזאת, שאם נראה אותה בהילוך החוזר לכיוון השופט, זה פאול טכני מיליארד אחוז, לא 100%. קודם כל זה פאול, בוודאות. היקמן בעבירה שנייה, והוא... הפרשה שלו עם השופטים התחילה כבר בשלב הקודם. אז הנה עכשיו ברייסי רייט על הקו, יכול להשיג נקודות ראשונות שלו ולהגדיל את היתרון של הפועל ירושלים. הנה הנקודה הראשונה שלו, דופרי עומד להיכנס מחדש, וגם אלפרין שהרוויח עוד דקה אחת של מנוחה בתוך הרבע השני. בינתיים 28-19 לזכותה של הפועל ירושלים. כמובן שהחוק הרוסי מאלץ את המאמנים לחשוב, ואם מכניסים שחקן אחד להתייחס כמה ישראלים, ובשביל זה הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים חילופים כפולים. הנה, בוא נראה את ההילוך החוזר. לא ראינו אם הייתה עבירה, והנה תנועת הביטול של היקמן. אוקיי, כדור של מכבי תל אביב, מינוס 10 מכבי, 9 דקות לסיום המחצית הראשונה, יש עבירה של יניב גרין. יפה, אז יניב גרין לא נותן לסופו לעשות קל, סל קל, ובאופה, ובטווח הארוך זה גם משתלם. כן, מעניין, פרחוסקי פתח את המשחק מצוין, אבל גרינברג עדיין שומר אותו על הספסל. כן, כי אם הוא רוצה לשחק עם ברייסי רייט ודנקן, הוא חייב זר אחד להשאיר על, על הספסל, ובשביל זה יניב גרין משחק. כדור של לנסברג הולך פנימה לסופו. תראה, תראה, תראה מה עושה לו שם יניב גרין. בסדר גמור, אמנם הייתה עבירה,
וכל הקהל מתלהם, אבל אין מה לעשות, את סופו צריך לעצור בכוח. אבל ראית את המבט המאיים של סופו? תראה, תראה, אחרי העבירה. תסתכל עכשיו, או תסתכל. טוב, המצלמה לא רואה כל כך, אבל הוא יסתכל עליו. 29-19, שתי עבירות במאזן המצטבר לכל אחת מן הקבוצות. הכדור עכשיו של בלוק לשלוש. שתי נקודות ארך על הקו. לשמור על סופו זה לא רק להסתדר איתו באחד על אחד, זה גם לעזור. הייתה עכשיו חסימה נהדרת לסופו לדיוויד בלוק. אלפרין עם הכדור עכשיו. רייט. שמירה טובה של מכבי תל אביב. 10 שניות על שעון ההתקפה. דנקן בזריקה לא טובה. כדור חוזר של מכבי תל אביב. לנדסברג מניע את רייס. כדור ילך לסופו באמצע הצבע. עבירה היא של אלפרין, שלישית של הפועל ירושלים. עבירה ראשונה של יותם אלפרין. הפועל ירושלים עושה בשכל שיוצרת את ההתקפות האלה של מכבי תל אביב בעבירות, ויש טיים אאוט של גרינברג. כן, גרינברג מרגיש משהו קצת השתבש במשחק של הפועל ירושלים, מזיק פסק זמן, לא נותן למכבי לייצר מומנטום. זה הרעיון של פסק הזמן הזה. הודעת חסות, ואנחנו ממשיכים. המשחק משודר בחסות Lease for you. פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים. 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. שביקש גרינברג ביתרון של 8. הנה פרחוסקי שפתח מצוין, אבל כמעט לא קיבל את הקוד בהמשך. כן, ותשמע, מה זה פתח מצוין? כל הסלים שלו זה ממסירות נהדרות של החברים, מלבד הסל הזה שהוא באמת ככה בחצי מרחק פחד, ראה שם את סופו מולו ופחד להיכנס לצבע, אבל לא טוב, יש את העניין הזה של שני עזרים, ואם הצוות המקצועי של ירושלים רוצה לשחק עם ברייסי רייט וקיצ'ן או דופרי כמו עכשיו, אז מישהו חייב לנוח. הנה, ביקשת את פרחובסקי, אז הוא משחק. אז אנחנו חוזרים למצ'אפ פרחובסקי וסופו. המצ'אפ הפותח של המשחק הזה, פרחובסקי עשה מעבודה מצוינת בחלק הראשון של המשחק, בוא נראה, הוא ממשיך לעשות את זה. רייס, הולך פנימה רייס. ראינו את החסימה של סופו ואין שם החילוף. יש עבירה על סופו. סופו עלה יפה שם לכדור חוזר בהתקפה. כן, הצליחו לעצבן אותו, ואולי סוף סוף הוא ישחק כמו שצריך. אנחנו רואים פה את פרחובסקי מפחד לעזור, מכיוון שהוא לא רוצה להשאיר את סופו לבד, וסופו הולך יפה מאוד לריבה בהתקפה. כן, תראה איך הוא מנער שם את כולם. כדור של מכבי תל אביב. מעכשיו בכל עבירה של הפועל ירושלים פירושה זריקות. מכבי עם 4 במאזן המצטבר. הנה בלוק. מהמרחק שהוא אוהב, כדור חוזר של פרחובסקי מתחת לידיים של סופו. דיוויד בלאט אומר לדיוויד בלו, לך לסל, הם עם 4 פאולים קבוצתיים, ויותם אלפרין פשוט מרגיש שסילבן לנדסברג לא יכול לשמור עליו, אז הוא עושה איתו מה שהוא רוצה, מישהו חייב לעזור, והנה עוד סל קל של פרחובסקי. 8 לפרחובסקי, עוד אסיסט נהדר של יותם אלפרין. שוב 10 לזכותה של הפועל ירושלים, סופו מקבל וילך אל הקו. העבירה השנייה של פרחובסקי. דיוויד בלו הקשיב והכניס יופי של כדור לסופו. עכשיו רק נשאר לסופו להשלים את המשימה מקו העונשין. וגרינברג צריך לחשוב על עניין העבירות. יש לו את פרחובסקי לשמור על סופו, יש לו גם את גרין על הספסל. ואם לא תהיה ברירה, יהיה לו גם את דנקן. אבל יש לסופו עד עכשיו ב-5 נקודות, זו הפעם הראשונה שהוא עומד על הקו במשחק הזה. 31-22, הפועל ירושלים, 7:41 לסיום הרבע השני. מבחינת צבירת הנקודות פר דקות משחק, סופו יש לו תפוקה נהדרת, גם ביום חמישי וגם היום. הוא משחק 7 דקות, יש לו כבר 6 נקודות, אבל השאלה פשוט זה כמה זמן הוא ישחק.
אל תשאירו את אלפרין היום לבד. מישהו היה חייב לעזור על החדירה של ברייסי רייט, והוא מצא יפה מאוד את אלפרין. היתרון הגדול ביותר שהיה לה להפועל ירושלים במשחק הזה, 11 נקודות, 34-23. איזה עזרה של יותם. כדור. יותם משחק, חבל על הזמן, חבל על הזמן. וואו, זה היה כדור יפה יפה, אבל ברחנו מהידיים לפרחובסקי. יותם אלפרין הצליח להפתיע גם את פרחובסקי. אז אמרנו, סוף פה פר דקת משחק, הוא קולע נהדר, אבל השאלה כמה דקות הוא ישחק, אני כבר רואה שהוא עייף. הנה רייס, הולך פנימה לסוף פה. איזה מסה יש לשחקן הזה, ועם הראש שלו במקום, בלתי אפשרי לעצור אותו, בטח שלא בארץ. הופה! אוי, איזה טעות, אבל איזה חסימה אדירה! איזה חסימה אדירה! בינתיים אליהו, מוציא לרייס, הנה עכשיו דוטרי, זורק לשלוש, ופוגע. הפועל ירושלים בורחת ל-37-25, 12 נקודות יתרון. גם ירושלים יודעת להעניש. דיוויד בלו היה יכול לפחות להוציא מזה עבירה שם מהמהלך הזה מול פרחובסקי. זה נגמר בשלשה בצד השני. לא רק עבירה, גם עבירה שלישית של פרחובסקי. אם הוא עושה אותה, אבל זה נגמר בחסימה. הנה סופו שם מתקן, וכדור חוזר. 37-27 לזכותה של הפועל ירושלים. רוב המהלכים של הבן שניים של הפיק אנד רול הם עם סופו, ובשביל בגלל שהשחקן שלו לא יכול לעזור, הוא אחרי זה מנצל את זה לריבאון התקפה. יותם אלפרין עם הכדור עכשיו, עבירה של אוחיון. עבירה שנייה של אוחיון. בסופו יש שני ריבאונדים, שניהם בהתקפה, ויותם מרגיש פשוט נהדר. רק עם ביטחון. כדור מן הצד, להפועל ירושלים שלישית במצטבר של מכבי תל אביב. רייס אל הספסל, גם בלו. יורד אל הספסל, פנימי חוזר. אנחנו דיברנו על ההתקפה של ירושלים, שקלה 27 נקודות ברבע הראשון, אבל גם ההגנה של ירושלים היא טובה. עד עכשיו היא יוצרת את מכבי תל אביב על 27 נקודות ב-14 דקות. אלפרין עם הכדור עכשיו. רייסי רייט מקבל. אוחיון שומר עליו, חייב לזרוק וזורק. כדור חוזר של מכבי תל אביב. קצת התמהמהה הפועל ירושלים עם ההתקפה הזאת. נשארה עוד פעם בכמה שניות אחרונות. זה המהלכים האלה שלרגע שוכחים את השעון, שעון ההתקפה. הופה, מהלך מוזר של פניני. תראה, סופו לא יורד להגנה בכלל. סופו נשאר שם ממש, הנה עכשיו מתקדם, מתקדם, אין לו בשביל מה להתקדם. סופו עדיין באמצע המגרש. הוא לא פעד. סופו עד החצי, לא ראו אותו בפריים. פשוט לא ירד להגנה. בשילם, בשילם, 39-27, סל של רייט. העניין הזה של דקות המשחק תלויות בסופו, הוא פשוט עייף כבר. הנה מקבל שוב את הכדור שם, מוציא לפיקמן לשלוש. הפועל ירושלים לא מביאה עזרה בצדק, והשחקנים לא נשארים חופשיים. מכבי תל אביב זרקה עד עכשיו אומנם שבע שלשות, אבל גם הם היו בלחץ. הנה דוקרי, הלוך היון, לוקח אותו לסל. דאבל, צעדים. אבל פרחובסקי מתקן. וגם עבירה. וגם עבירה, כן. וגם עבירה, תשמע, לפרחובסקי יש משחק ענק. פרחובסקי עושה מה שעושים לו בצד השני, סופו בא לעזור, והנה הוא נשאר לבד. כן, ובלאק, וגם בלאק, וגם מבקש פסק מן, וגם צועק, היו צעדים, ונדמה לי שהוא צודק, נכון? כן, היה שם צעדים, אוחיון שם הלך אחורה, ודוברי איבד את שיווי המשקל שלו. אבל אנחנו ב-41-27, 41-27 זה מה שנקרא שחור לבן למשחק הקודם, כן? הפוך לגמרי. יש עוד המון לא, זמן. לא, אבל נכון מבחינת התוצאה לשעה הזאת במשחק, לרגע הזה במשחק. שורה התחתונה, הפועל ירושלים הגיעה מוכנה הרבה יותר ממה שהגיע למשחק הקודם. בוא נשמע את דיוויד בלאט. לא נותן לנו להכניס את המיקרופון לפסק הזמן. לא נורא, תקשיב אתה ואחר כך תעדכן אותו לנו במה שהוא אומר. אנחנו ב-41-27, אלפרין יוצא מן הכלל, אליהו מתקשה להיכנס למשחק התקפית. אי אפשר שכולם יהיו טובים התקפית. ליאור אליהו, למרות ההחטאות שלו, אגב, וזה היו החטאות ממצבים נוחים מאוד, זה לא שהוא קפה את עצמו על המשחק, פשוט תכפיז זריקות טובות, זה קורה, אבל יותם אלפרין פשוט נהדר עד עכשיו. אנחנו נראה פה, אנחנו נראה את המהלך שלו, הוא עושה צחוק מסילבן לנסברג ומפתם שם את פרחובסקי עם עוד אסיס קל, והנה השלשה שלו אחרי שמכבי תל אביב מקבצת את הצבע. אלפרין עם 14 נקודות, 14 נקודות ו-10 לפרחובסקי, שני שחקנים בהפועל ירושלים עם מאזן דו ספרתי, רק אחד סופו במכבי תל אביב עם 10 נקודות. ליקמן יש כבר 3 עבירות,
השופטים מחכים למכבי, פחוסקי נערך לזריקה המשלימה. טוב, אפשר להבין שפסק הזמן של בלאט ארוך יותר, יש לו הרבה מה להגיד בסיטואציה הזאת. כן, אבל יש דקה שמותר לדבר ואחרי זה צריך לחזור לפרקט. עכשיו בלאט שם רץ אל השופטים, עדיין מתלונן על הצעדים של דוטרי במהלך הקודם, אבל הנה פרחוסקי, כדור חוזר של סופו. ליאב, מה שמעת? ליאב, אתה איתנו? שלו על הירידה להגנה, לא לאפשר להפועל ירושלים את הריצה בהתקפות המעבר. מעבר לכך, דיוויד בלאט עדיין בא בטענות לשופטים על כמה מהשריקות האחרונות. הנה עוד החטאה של אליהו, כדור של מכבי תל אביב 12 להפועל ירושלים. אוחיון רץ חזק פנימה, כדור חוזר של הלפרין בסופו של דבר. שוב הגנה יוצאת מן הכלל של הפועל ירושלים. הנה הלפרין, 14 נקודות עד עכשיו. דופרי לוקח פנימה את אוחיון, איזה יופי, הוא נותן לו את הגוף, הוא הולך לזרוק שתי זריקות עונשין. עבירה שלישית לאוחיון, כמו היקמן. טוב, זה היה רייט שביצע את המהלך, והוא ילך אל הקו. גם כן יופי של שחקן עד עכשיו עם 3 נקודות. רכישה פשוט יוצאת מן הכלל של הפועל ירושלים במהלך העונה. נקודה רביעית לרייט, ושוב 13 לזכותה של הפועל ירושלים. אני מסתכל 4-0-5 לסיום הרבע השני, כן גור. אני מסתכל על הנקודות של מכבי תל אביב, אני רואה רק את סופו עם 10 נקודות, אז למרות שני הפאולים הטכניים שלו, הפועל ירושלים הלכה ואמרה, אנחנו לא אכפת לנו שהוא יקלה 60, אבל אנחנו לא רוצים שהעזרה עליו תביא את כל הזריקות הפנויות ואת כל השלשות האלה של מכבי תל אביב. עוד פעיל איבוד כדור של מכבי תל אביב, הפועל ירושלים לוחצת, דנקן עומד להיכנס. תראה, גם סופו מקבל המון דקות משחק היום, הוא משחק באופן רציף דקות ארוכות, למרות החשש לפציעה, למרות ריאל מדריד שמחכה כאן ביום חמישי, והנה טיוס עכשיו נכנס כדי להחליף את סופו. לפחות להגנה, נותנים לסופו לנוח. האיש הזוהם, הוא עובר פה לידינו, אתה רואה את כל התסכול על הפנים שלו. כן, סופו עם 10 דקות של משחק, והממוצע שלו זה בערך 14 בכל המשחק. הנה אלפרין, לוקח את הזריקה, חצי מרחק אלפרין, ועושה את הנקודות, הכל הולך היום ליותם, הכל הולך. גם אם הוא יזרוק עם הגב לסל, הוא יקלה 16 נקודות, ויש עוד 4 דקות לשחק במחצית הראשונה. 16 ליותם ו-16 לירושלים. הנה החילוף, מבטלים בעצם את הפיק אנד רול. אופה. עוד איבוד כדור, העבירה היא של רייס, בלתי ספורטיבית. וזה שוב יותם אלפרין, ודיוויד בלאט קופץ אל המגרש, קופץ על הפרקט כאן. לא, אבל הוא קופץ בשביל לצעוק על סילבן לנסבר אחרי העיבוד הזה. הוא אומר לו, למה לא העברת לצד שמאל? למה החזרת את הכדור? אבל יותם, במשחק נכון למחצית הראשונה, יוצא דופן. ילך לזרוק. בגין העבירה הלא ספורטיבית, אחר כך הכדור יישאר של הפועל ירושלים. ליאב, אנחנו איתך, בבקשה. קשות בספסל של מכבי תל אביב לצוות השופטים, אומרים אפילו בהנהלת מכבי תל אביב באים ואומרים שיפוט פה הערב הוא פשוט בושה וחרפה. נו טוב, קשה לחיות עם תוצאה כזאת, אתה יודע. ויותם כמה עכשיו? 18 נקודות, נכון? 18 נקודות, כדור של הפועל ירושלים, 8 מ-8 בעונשין. עזוב 18 ליותם, 18 נקודות יתרון להפועל ירושלים. כן, אין כאן קהל גדול מירושלים, משהו כמו 1,000 צופים, זה מה שאפשר בסיטואציה הזאת. דנקן מקבל, עכשיו דופרי, 10 שניות על לשון ההתקפה, שוב יותם. איזה יופי. וואי, איזה כדור, איזה סל. תראה, יותם נותן הצגה אדירה. העניין זה לא המסירה, העניין זה שהוא ראה שהיה שם חילוף בין דנקן לבין ברייסי רייק. ברייסי רייק לא מסר את הכדור פנימה.
בייס ירד מסר ליותם, ויותם חיכה, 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 עד שדנקין שם היה פנוי לסל כאן מתחת לסל. איזה משחק חכם של הפועל ירושלים, של יותם אלפרין. 20 הפרש, 49-29, 2:50 לסיום המחצית הראשונה. עוד איבוד כדור, ליאור אליהו מריץ עכשיו את הפועל ירושלים. עכשיו בייס ירד חיפש את ליאור אליהו, כדור של מכבי תל אביב. הנה פנימי לשלוש. היחיד שיכול להרים פה את הקהל זה פנימי. שלושה שנייה שלו. ושוב, איבוד כדור שעולה בשלושה. שני הכיוונים. לא עשית סל, איבדת, נתת הזדמנות לקבוצה היריבה. הנה דופרי, ברייסי רייט. דנקן עם טיו שם באזור הצבע, הנה ברייסי הולך פנימה, איזה שחקן, איזה מהלך גדול של ברייסי רייט. הביא דנקן לפיק אנד רול בצד שמאל, ועשה הטיה, הופ, הלך ימינה, אף אחד שם לא בא לעזור. וואו וואו וואו, גמרים על סל כזה, איזה יופי, באמת. 51-32, 19, הפועל ירושלים. הנה טיוס ילך לפיק אנד רול, הנה החילוף, לא, לא, הנה עכשיו יבוא החילוף. מבטלים את האופציה לדנק, לאליופ. בינתיים השעון רץ, אין הרבה זמן, אבל הכדור הולך מצוין יפה, שם לטיוס. יפה מאוד. פעם ראשונה שמכבי תל אביב זיהתה את החילוף הזה, פשוט זרקו את הכדור לגובה לטיוס, כדור חכם של טייריס אייס, כמו שיותם אלפרין עשה בצד השני. קרוב מאוד להיות סל ועבירה, אבל זריקות לזכותו של טיוס. הקהל של מכבי דוחף אותה להיכנס מחדש למשחק. פועל ירושלים נשארה עוד דקה 45 לשחק במחצית הראשונה. פועל ירושלים כבר עם 51 נקודות, אבל גם שומרת נהדר, באה עם טקטיקה נהדרת בהגנה. בנוקיה, מקום שמכבי תל אביב לא הפסידה בעונה, בו העונה 12 ניצחונות, 14 ניצחונות רצופים בליגה. נוצחה, כדור חוזר עכשיו של הפועל ירושלים, עושה עבודה מצוינת גם בכדורים החוזרים, נוצחה. בפעם האחרונה מכבי תל אביב בירושלים במשחק במלחה, כן. ברגע שאתה מבטל בעצם את הסלים הקלים לשחקן כמו טייס והוא צריך להרוויח את הנקודות שלו מהעונשין, זה יותר קשה לו. אוי, איזה עבירה. עכשיו מכבי תל אביב, עכשיו השופטים כאילו מחזירים, הייתה פה עבירה ברורה לברייסי רייס, כן, על ברייסי רייס, הנה אנחנו נראה את זה, בום. אבל הכדור של מכבי תל אביב, 51-32. רייס עם הכדור עכשיו, מחפש את השחקן, איזה מין זריקה. ניסה להוציא פה עבירה. תסכים איתי, לא משנה מה יקרה בסוף המשחק הזה. יו, מה עושה יותם? יותם עם 20 נקודות עכשיו. 20 נקודות ליותם אלפרין, 21 למכבי תל אביב. משחק נהדר שלו עד עכשיו. הנה פניני, ילך אל הקו. הלך יפה מאוד, הוציא עבירה. יותם אלפרין מתעצבן, מחייך כזה, אבל עשה לו פניני מה שהוא עשה לפני כמה התקפות לאיקמן. אין מה לעשות, גם פניני הוא בחור נבון. תראה, איך שלא תיגמר המחצית הזאת. הנה הוא, כן. חצי כזה, חצי מגע כזה, והוא הולך לעונשין. איך שלא תיגמר המחצית, תסכים איתי שזה אולי החלשה ביותר בליגה העונה של מכבי תל אביב כאן בנוקיה. אולי במשחק מול מכבי חיפה, שחיפה הובילה כאן ב-18 הפרש. כן, אבל מכבי תל אביב משחקת נגד קבוצה טובה, קבוצה שבמשך כל השנה היא משחקת טוב, אמנם הייתה לה נפילה מאוד מאוד גדולה במשחק הקודם ביניהם, אבל דיברנו על זה, כל משחק שיהיה פה בנוקיה, בכלל, כל משחק בין שתי הקבוצות האלה, יהיה יותר קל לירושלים להתרגל למעמד הזה. אוקיי, 39 שניות, פניני עם עוד זריקה אחת, עושה 2-2 בזריקות מן הקו. 53-34, כדור של הפועל ירושלים, דופרי, האיש שמקבל את הכדור. יותם בא, שוב דופרי, הולך פנימה לדנקן. הנה ברייסי, לוקח את הזריקה, ברייסי רייט. זריקה קשה. אבל תחת לחץ זמן, אתה מתלך על כדור אחד בהתקפה. יש שוויון כמעט מוחלט בין שעון המשחק לשעון ההתקפה. גם אף אחד לא יכול לעזור עכשיו מלבד דנקן, כי יש פה קלעי שלוש נהדרים. הנה רייס הולך פנימה. אופה, היה כדור נהדר. איכשהו הפועל ירושלים יוצאת עם הכדור ומסתיימת לה המחצית הראשונה. 53-34, 19 נקודות יתרון להפועל ירושלים. חסות
ואנחנו כאן לסיכום בחצית הדירה של האדומים מירושלים. המשחק משודר בחסות עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים, 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. Lease for you, פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. טוב, השאלה גו, השאלה אם הפועל ירושלים יכולה לשמור על אינטנסיביות כזאת כמו במחצית הראשונה, בעיקר ביכולת ההגנה שלה לאורך המשחק כולו, וכאן מתפתח ותחת כאן סוג של התקלות בין הקהל, בין הצופים לבין השופטים שיורדים אל חדרי ההלבשה ממש מאחורינו. ירושלים, אני בא ואומר, ירושלים בא עם טקטיקה מאוד מאוד ברורה מהבית. טקטיקה שעד עכשיו כמובן עובדת. בנוסף כמובן למשחק האגרסיבי, לאינטנסיביות בהגנה ולאחוזים הנהדרים של השחקן שעכשיו קלה, של יותם אלפרין. ירושלים בא עם טקטיקה שאומרת כזה דבר. כשסופו על המגרש והכדור הולך אליו פנימה, אף אחד לא בא לעזור. נותנים לסופו, נותנים לשחקנים להתמודד לבד. סופו ינצח אותנו לבד, ינצח. אז הנה, אוקיי. אם סופו לא על הפרקט וטיוס נכנס, בכל פיק אנד רול של טיוס, חילוף. גם את זה אנחנו לא רוצים, סלים קלים והטבעות ואליופים, מבטלים בעצם את המשחק הרגיל של מכבי תל אביב. טוב, אז הנה המבט היפה הזה על נוקיה, התוצאה לפניכם. אנחנו עכשיו עוד מעט נצא לדבר קצת על כדורסל כיסאות גלגלים. גמר הגביע ביום רביעי, שידור ישיר בערוץ שלנו ב8:30, תשדירים ואחר כך אנחנו כאן. יום אחד גם חרדים יתגייסו, האלימות תיעלם מהרחובות. יום אחד לכולנו תהיה דירה, איראן תוותר על הפצצה, והכדורגל שלנו יהיה פשוט נפלא. אבל עד אז הכל פוליטי. פוליטיקה מחוברת למציאות. פוליטיקה עם עודד שחר, שלישי בערוץ הראשון. מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב בדרבי הגדול של תל אביב, מחר בערוץ הראשון. טירוף, פשוט טירוף. מסע מוזיקלי בין כוכבים. אושנטה. אני מבקש זעקות קרב. ראש הישן. סיפור מנצח הערב בערוץ הראשון. שוב, ערב טוב לכם מנוקיה, הפסקה, ואנחנו רוצים להפנות אתכם לאירוע שיהיה ביום רביעי, 8:30 בערוץ הראשון, גמר כיסאות גלגלים, ספיבק רמת גן נגד בית הלוחם תל אביב. אבי שלום, מה שלומך? ערב טוב, מצוין. אוקיי, אז אנחנו מדברים על כיסאות גלגלים. אגב, יש התעקשות, נכון, על לומר כיסאות גלגלים. למה? כי אנחנו משחקים כדורסל בכיסאות גלגלים, אנחנו לא משחקים כדורסל של נכים. לא, אבל כשמשתמשים במונח עגלות או עגלות נכים, אתם נכון? זה גלגלים, עגלות יש להם קצת קונוטציה של עגלה. אנחנו מנסים להביא את המשחק, להביא אותו איכשהו, בצורה הכי טובה גם לאוכלוסייה של הנכים, וגם בכלל לאוכלוסיית ישראל, שיראו שגם אנשים עם מוגבלויות יכולים לקיים ספורט,
ספורט תחרותי, ספורט שמוכר להם, כמו שאנחנו נמצאים פה בנוקיה. יש לו כל מיני התאמות לאנשים עם מוגבלויות, אבל ספורט לכל דבר. אוקיי, אז אתה מדבר על המשחק, כיסאות גלגלים. בסופו של דבר, מה שיוצר שוויון במשחק הזה, לא כול, הדרגות הנחות הן שונות, נכון? מה שיוצר שוויון זה החובה לשבת על כיסא. אחד מהם. יש לנו שני סוגים של שוויוניות, נאמר. האחד זה כולם חייבים לשבת על כיסא כמובן. השני הוא הסיווג שכל שחקן מקבל בהתאם לדרגת הנכות שלו. אם לא היו יוצרים את הסיווג, כל מאמן היה רוצה שרק הנכים הקלים ישחקו אצלו, וכך נוצר איזשהו איזון בין נכה קשה, משותק, לדוגמה כמוני או כמו חברים אחרים, לבין נכה בעל דרגת נכות מאוד קלה, שאמנם הוא יושב על כיסא גלגלים, אבל כל מערכת השרירים שלו עובדת, דבר שנותן לו יתרון פיזי מאוד גדול עליי, לדוגמה. אתה עצמך שיחקת כדורסל, נכון? נכון. למה בחרת? למה החלטת ללכת ולשחק כדורסל אחרי הפציעה שלך? פציעה כפולה, צריך לומר, גם בצבא וגם בחיים האזרחיים. הספורט בשיקום הנכים יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב. אני הגעתי לכדורסל כספורט שיקומי. מהבית חולים, מהשיקום, אחרי כמעט שנה אשפוז, הגעתי לבית הלוחם והתחלתי לשחק בשביל המסגרת, בשביל להפעיל את הגוף, בשביל ההווי, בשביל להיות עם עוד חברים ש... חוו את מה שאני חוויתי באותם ימים, ואני לקחתי את הצעד קדימה. לא כל ספורט הנכים הוא ספורט שיקומי, הוא רק בבסיס שלו בשכבה הראשונה. כל השאר זה כבר מתמקצע ועולה למעלה. אני, היה לי הזכות לייצג את ישראל ולשחק במשחקים בבייג'ין. לאחר מכן שיחקתי כשחקן זר בספרד, בבלבאו, לא רחוק מאיפה שליאו רויה בויטוריה. שנינו ברחנו משם מהר, אבל זו הייתה חוויה אדירה. של לשחק כדורסל ברמה הגבוהה ביותר, בצורה מקצוענית, כל יום שני אימונים, כל שבוע שני משחקים, עם עבודה מלאה, מקצועית לכל דבר. ספר לי מה בעצם נותן הספורט לנחה, לאחר הפציעה שלו בתהליך השיקום ובכלל מנטלית. מה נותן לו בעצם הספורט? תראה, עצם זה שאני יכולתי לשחק מול 20,000 איש בבייג'ין, או לשחק מול 10,000 איש בגרמניה באליפות אירופה, קודם כל זה נותן לי חזרה את עצמי, בלי קשר לזה שאני יושב ערב הפציעה, הייתי איש עסקים, עבדתי, ניהלתי והייתי אחד הבעלים של רשת מסעדות מאוד גדולה. היה לי עולם תוכן שלם, שיום אחד התמוטט כמגדל קלפים. הפציעה איך, אם מותר לשאול? סליחה? איך הפציעה, איפה נפצעת? אני עברתי לצערי שתי פציעות, אחת בצבא, איבדתי את השמיעה, ותאונה אחרת באותה רשת מסעדות, עברתי תאונת עבודה, נחבלתי בראש. שבעתי את עמוד השדרה, וזה השאיר אותי רתוק לכיסא גלגלים. בהתחלה מאוד קל להתפתות ולהישאר למטה בתוך זה. אני לא הסכמתי. הספורט עזר לי לחזור למעגל החיים, לחזור למעגל העבודה, להתחכך חזרה עם האוכלוסייה ולהחזיר לעצמי את הכוחות שלי. מקבל, אפרופו מה שאתה אומר, כן? מקבל מספיק ספורט האנכים, תקציבית, תשומת לב, מכל הבחינות, מקבל מספיק לטעמך? לצערי ממש לא, ממש לא. אנחנו היינו עדים לשיחה, לכנס שהיה של מינהל הספורט בשבוע שעבר, שהגיע לכאן אותה אחת שהייתה המנכ"לית של הספורט באנגליה. היא תיארה לנו מערכת שוויונית לגמרי. מערכת שפועלת למען האזרחים, ולא משנה אם הם נכים או לא נכים. קודם כל, מערכת לכולם. וגם לצערי בתקציבים של מינהל הספורט כגוף ספורט, מנהל הספורט לא מסכים לתקצב אותנו כענף מועדף, יש לו אג'נדה משלו. מצד שני, הוא טוען שהוא לא יודע מה זה ספורט נכים. למרות שהחוק מחייב אותו, החוק מחייב שוויון, החלטות בגץ חוזרות ונשנות. נכון, החוק מחייב, אבל אנחנו בחיים בתוך עמנו, אנחנו מאוד מנסים, ואני מאוד מקווה שמנהל הספורט יפנים שצריך להשקיע בספורט הפרלימפי כספורט בפני עצמו, באותה דרך שהוא משקיע בספורט האולימפי, ולא צריך לעשות השוואות כל הזמן, צריך לדעת להתייחס לכל ענף באשר הוא, עם הצרכים שלו. בואו במשפט אחד או שניים על הגמר הצפוי לנו, ספיבק רמת גן נגד בית הלוחם תל אביב. אנחנו מדברים למעשה על שתי קבוצות שהן הקבוצות שמהן התחיל הכל. הבסיס שלנו, המכבי תל אביב והפועל ירושלים למעשה. שתי קבוצות שיש בהם את מיטב השחקנים שלנו, מאמן הנבחרת מול מאמן נבחרת העתודה, שחקנים עם המון ניסיון, שחקנים ששיחקו בכל המסגרות, כולל מסגרות אירופאיות,
אני צופה משחק מאוד חם, שחזור של הגמר משנה שעברה. אני מקווה שהצופים ירוויחו עוד משחק עם עוד הערכה שיגמר בשנייה האחרונה, ואז כולם יוכלו ליהנות ממשחק נפלא. אוקיי, אבי, אני מאוד מאוד מודה לך שבאת לדבר איתנו. התראה כמובן ביום רביעי. יופי של משחק. 8:30, הערוץ הראשון, גמר כיסאות גלגלים. סביב רמת גן מול בית הלוחם תל אביב. הנה כמה תשדירים, אנחנו חוזרים לקראת המחצית השנייה. כשחקן, אני לא אעשה סצנות סקס. מי אתה? באמת, באמת, בפנים. עוף למאה שערים, עוף למאה שערים. היום השאלה זה לא מי יתקרב, השאלה זה מי לא יתקרב. וואו, וואו, מה זה הדבר הזה? תמשיך לחכות. בגלל שזה כל כך מחייב, הפך לי הוא עצום. אני חילוני, יהודי, מאמין. מה אכפת לכם שאני הולך לבית כנסת? זה הזמן להתעורר. תחזור בתשובה, אתה לא יודע כלום. חוזרים קדימה, תעודה בארבעה חלקים, בקרוב בערוץ הראשון. המשחק משודר בחסות. Lease for you, פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים. 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. אז הנה אנחנו כאן בנוקיה, מחצית ראשונה. איך נגדיר אותה? הפתעה בסדר הגודל, נכון? כן. 53-34 לפועל ירושלים במחצית ראשונה כאן בלוקיה. אוקיי, הפועל ירושלים יכולה להוביל על מכבי תל אביב, אבל ככה? הפועל ירושלים באה מוכנה, ברור שההפרש הזה זה לא איזה משהו ש... בטח לא... הפועל ירושלים לא ציפתה להפרש כזה, אבל בטח שלא גם מכבי תל אביב לא ציפתה לרדת למחצית במינוס 19 נקודות. אני מסתכל על הדף הסטטיסטיקה, אז מלבד הבחור שבתמונה, שהיה לו יופי של משחק עם ביטחון ואחוזים נהדרים והרבה שקט נפשי במשחק שלו, שאגב הוא עם 8-8 מהשדה, כשמחצית מהעונשין, סליחה, כשמחצית מהזריקות הם כתוצאה מהפאולים הטכניים של סופו. אני מסתכל על דף הסטטיסטיקה, ושמענו את האנשים של מכבי תל אביב מתלוננים על השיפוט. אני מסתכל על מצבת העבירות. לירושלים נשרקו 11 עבירות במחצית הראשונה, ולמכבי תל אביב 8 בלבד. כלומר, קודם כל, למכבי תל אביב נשרקו פחות עבירות. עכשיו, אם מתוך השמונה עבירות אתה גם מוריד את השתי העבירות הטכניות של סופו, מכבי תל אביב עשתה 6 עבירות בלבד במחצית הראשונה. שזה גם חריג. כלומר, ראשית, אין מה לבוא לטענות בטענות לשופטים, ושנית, מכבי תל אביב חייבת להעלות את האגרסיביות שלה ולהיות יותר מוכנה. טוב, היא עולה גור למחצית השנייה כשהיא יודעת איזה מין הפועל ירושלים יש לה כאן, אחרת לחלוטין מהפועל ירושלים שהיא קיבלה כאן לפני 3 שבועות. אמת, והפועל ירושלים באה מוכנה. קרדיט מאוד מאוד גדול לשחקנים של הפועל ירושלים ושל הצוות המקצועי, לפחות עד עכשיו. אני חוזר ואני אומר לך, אורי, ולכל הצופים, המשחק הזה רחוק מלהיות גמור. ברור, ברור. הנה חזות ואנחנו לקראת המחצית השנייה. המשחק משודר בחסות. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים. 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. Lease for you, פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. טוב, אז נוקיה מחכה להפועל ירושלים ולמכבי תל אביב לקראת מחצית שנייה מאוד מאוד מעניינת, מאוד מאוד מעניינת. האם הפועל ירושלים יכולה לשחזר סוג כזה של מחצית?
האם מכבי תל אביב יכולה לשחזר במרכאות סוג כזה של מחצית? שאלות מאוד מאוד מעניינות לקראת המחצית השנייה. איזה מין סופו נראה? האם פרחוסקי, האם אלפרין יכול להמשיך את מה שהוא עשה במחצית הראשונה? שני רבעים מופלאים של ירושלים בהתקפה וגם בהגנה. ברבע השני, הפועל ירושלים עוצרת את מכבי תל אביב על 15 נקודות בלבד ברבע. כן, והביקורת העיקרית, צריך לומר, על הפועל ירושלים, הייתה במשחקים שהפסידה על ההגנה שלה, שלא הייתה מספיק טובה. ליאב נחמני, אנחנו איתך לדיווחים. נפתח עם מכבי תל אביב, מאמן דיוויד לאט אומר לשחקנים, לא יכול להיות שחטפנו 53 נקודות במחצית אחת, כועס על הירידה להגנה, כועס שהירידה איטית מדי, משאירים את הסכלאים של הפועל ירושלים חופשיים מדי, לא שמים ידיים על הפנים, לא שומרים בצורה אגרסיבית, מבקש הרבה יותר אגרסיביות בהגנה. הפועל ירושלים, מה כבר מבקשים? להמשיך לתת את הכדורים לאותם אלפרין. בינתיים קיצ'ן עם הכדור, אלפרין עכשיו. קיבוץ כדור של הפועל ירושלים, אבל דופרי מתקן, פרחוסקי מחצי מרחק, סופו לכדור חוזר. אפרופו, האיש שראיתם בתמונה, מחר הדרבי של תל אביב, הפועל תל אביב מול מכבי תל אביב, בבלומפילד, שידור ישיר כאן בערוץ, בינתיים היקמן פותח את המחצית השנייה, כמו שמכבי רוצה לפתוח עם נקודות. פרחוסקי עכשיו, כדור הולך לקיצ'ן, קיצ'ן הולך לפנימה, פרחוסקי יתקן. פרחוסקי עכשיו מעמדה נוחה מאוד מחטיא את הכדור, הקהל דוחף את מכבי לחזור למשחק. 53-36, יש לה דרך ארוכה. הנה אלפרין עושה עבודה מצוינת שם, לוקח את הכדור מתוך הידיים של סופו. עוד דיבור של סופו, כן. יופי של כדור של יותם, וסופו קצת התמאמה בירידה, שוב התמאמה בירידה להגנה. אז עוד אסיסט גדול של יותם, ופרחוסקי מגיע ל-12 במהלך הזה, 55-36. כדור של בלוק, עכשיו יוגב אוחיון לא נכנס למשחק התקפית, הנה היקמן, חצי מרחק, כדור חוזר. אופה, אף אחד לא סוגר את היקמן. היקמן בא, שלישית של פרחוסקי. זוכת עבירה מאוד מאוד חשובה של פרחוסקי, עבירה שלישית. שנייה, סליחה. כדור של היקמן עכשיו. הנה השלישית. אוקיי. זה שנקרא חזינו את הנולד, כן? מכבי תל אביב, כשסופו על המגרש, משחקת טוב, למרות העצבים שלו, אבל אם אנחנו מסתכלים על הזמן שהוא על הפרקט, אז מכבי תל אביב עוד איכשהו, אמנם היא במינוס, אבל היא עוד איכשהו בעניינים. כל חסימה של סופו יוצרת בעייתיות בהגנה של ירושלים, והנה יניב גרין מחליף את פרחוסקי. יש לי עבירות מאוד מהירות של פרחוסקי, הוא מגיע ל3, איקמן זורק, יניב גרין על המגרש. 55-37 לזכותה של הפועל ירושלים. 8 דקות לסיום ו7 שניות לסיום הרבע השלישי. 2-2 להיקמן. מכבי תל אביב, מכבי לוחצת. עם לחץ על כל המגרש, כן. הנה קיצ'ן. פועל ירושלים משתחררת מהלחץ, כדור לאליהו. דופרי מקבל. אוחיון יושב על הרוי, זו מסירה רעה של דופרי. הגנה נהדרת של מכבי תל אביב. קודם כל אוחיון דחף שם החוצה את דופרי ומאלץ אותו לקבל את הכדור רחוק, והייתה שם גם עזרה נהדרת. כן, מכבי עם שפת גוף שונה בפתיחת הרבע השלישי, הרבה יותר ביטחון. אמנם עדיין הפרש גדול מאוד. כדור חוזר של קיצ'ן, תמיד שותף גדול בכדורים החוזרים. מריץ עכשיו את הפועל ירושלים, סוחט את העבירה מבלו. עבירה שנייה של בלו. עבירה טובה, עוצרת מתפרצת. ובסך הכל ראשונה של מכבי תל אביב ברבע השלישי. הפועל ירושלים להכנסת כדור. אליהו וקיצ'ן עדיין עם תרומה מאוד מאוד נמוכה של נקודות. הנה יניב גרין, לוקח את הזריקה,
עושה את הנקודות. מה שנקרא, נתן לי בראש. חשבתי שאין מה למסור את הכדור שם ליניב גרין על סופרו, אבל צריך לעשות סל. הנה עוד אחד שלא מצליח להיכנס למשחק, התקפית לפחות, וזה האיש הזה. נכון, נכון. סמית. ודיברנו על המשמעות בתרומה שלו. הנה שלישית של סופרו. עבירה היא של סופרו, טוב, הוא מנסה לעצור את קיצ'ן מלרוץ פנימה. עבירה שלישית של סופרו, אז שני הגבוהים, גם פרחוסקי, גם סופרו, עם שלוש עבירות. הנה העבירה הזאת על קיצ'ן, כדור של הפועל ירושלים. בניגוד לעבירה הזאת, לעבירה הזאת של סופרו, לעומת זאת של דיוויד בלו, סופרו לא היה האחרון. כלומר, הוא לא היה חייב לעשות את העבירה הזאת. כבר בינתיים, גרינדר בוחר להשאיר את דנקן על הספסל. הנעת כדור טובה של הפועל ירושלים, וגם נקודות שהן תוצאה של הנעת הכדור. הכל מתחיל מהחסימה הטובה של יניב גרין, ואחרי זה שתי מסירות. 21 נקודות יתרון לזכותה של הפועל ירושלים. יוגב אוחיון לוקח את הזריקה ועושה את הנקודות. למרות הסל הזה, זה זריקות קשות, זה זריקות שמכבי תל אביב אומנם עושה, אבל הפועל ירושלים מאלצת את מכבי תל אביב לקלוע מבחוץ. ברור שאחוזי הקליעה מבחוץ פחות גבוהים. קיצ'ן עם הכדור עכשיו. קבל את החסימה מיניב גרין, הולך פנימה. הנה אליהו. סל. יש עוד נקודות. פעם המהלך הזה התחיל מחסימה של יניב גרין, קיצ'ן שם טייל, ומצא יפה מאוד את ליאור אליהו. ליאור אליהו עם חמש, הגויה והראשונה של המשחק הזה, ושוב 21 נקודות יתרון להפועל ירושלים, כאן בנוקיה. אוחיוני בכדור עכשיו, הנה בלו. שלוש, כדור חוזר של קיצ'ן, שוב קיצ'ן, קיצ'ן עושה עבודה אדירה בכדורים החוזרים. הולך עכשיו פנימה קיצ'ן, ויניב יעשה סדר בהתקפה. הנה עוד חסימה, פאול של דווין. יניב גרין אמנם עשה סל אחד, אבל כל הנקודות האחרונות, הפועל ירושלים עשתה שמונה נקודות. שמונה הנקודות של ירושלים באות מיניב גרין, או מחסימה או מהסל הזה שהוא עשה, והנה סופו יורד לנוח. סופו יורד לנוח, טיוס חוזר שלוש עבירות למכבי תל אביב במאזן המצטבר, שתיים להפועל ירושלים, כדור של ירושלים, 61-40. אליהו, עם הכדור עכשיו. קיצ'ן, בשתי הקבוצות, מחכה שבוע קריטי באירופה. מכבי כאן מול ריאל מדריד ביום חמישי, מול ירושלים ביום רביעי. הנה קיצ'ן. היה צריך לזרוק. הכדור הלך יפה לליאור אליהו. באו לעזור על ליאור אליהו. דופרי לא הצליח לתפוס את המסירה שהתגלגלה לקיצ'ן. לא שם לב לשעון ה-24. כן, אז הפועל ירושלים יוצאת כבר מחר בבוקר לרוסיה מול נובוגורוד. סמית אל הספסל בערב, נכון לעכשיו? לא טוב, לא טוב. מאוד לא איכותי. שתי נקודות בלבד, לשחקן שבממוצע קולע כמעט 15 נקודות. יוגב אוחיון עכשיו עם הכדור, היפמן מקבל. סוף הוא נותן לו את החסימה, הנה יוגב. הופה! למרות החילופים האלה של ירושלים, עוד סל... עוד צהל מבחוץ של מכבי. יותם אלפרין עכשיו ועם הכדור. יניב גרין חוסם, אבל הוא צריך להיות מוכן גם לקבל את הכדור. יותם אלפרין אומר לו, אם אתה חוסם ומתגלגל לסל, לשם מה? ברור שתמיד הטעות היא של המוסר, אבל שחקן חייב להבין, בטח ששחקן גבוה, שאם הוא חוסם ומתגלגל, סביר להניח שינסו למסור לו את הכדור. כן, וגרינברג מחזיר את דנקן למשחק עכשיו. עבודה טובה מאוד של גרין. כן, עבודה טובה מאוד של יניב גרין בדקות שהוא שיחק. 61-43, אוחיון עם הכדור עכשיו. הנה היקמן. הנה החילופים בהגנה של ירושלים. שוב חסימה של טיוס. היקמן הולך פנימה. כדור חוזר של דנקן. וזהו קיצ'ן, היטמן זורק בכוח. הנה אליהו, אלפרין עכשיו. עוד לא זרק במחצית הזאת. הנה דופרי, לוקח זריקה, כדור חוזר של... פניני פשוט נותן לדופרי, פנינית פשוט נותן לדופרי לזרוק, ודופרי לוקח את זה. זה לא שהוא שחקן עם אחוזים כל כך טובים מבחוץ. הנה כאן. כדור כבר היה ביד של טיוס, אבל שם ההתערבות של קיצ'ן. קיצ'ן פשוט נפלא בתחום הזה של הכדורים החוזרים. לסל וגם עבירה עכשיו לאליהו. חוסר תשומת לב, כן. חוסר תשומת לב, חוסר ריכוז בהגנה של מכבי תל אביב. ליאור אליהו עם סל קל. מכבי תל אביב עם ארבעה פאולים קבוצתיים.
אליהו עם 7 נקודות עד עכשיו. קצת משתחרר מהתקופה הלא טובה שלו במשחק ההתקפה. יכול להשלים 3 במהלך הזה. כדור חוזר של פניני. הנורה של קיצ'ן, שלישית של הפועל ירושלים במאזן הקבוצתי. 20 הפרש לזכותה של הפועל ירושלים, מכבי תל אביב עם הכדור. 4 דקות 32 לסיום הרבע השלישי. אוחיון. קיוס. עכשיו היקמן. כדור חוזר של הלפרי מתחת על הידיים של... של אוחיון, חטף שם מכה בפה. אני רואה שברייסי רייט עומד להיכנס, אבל אותם בסדר. דופרי מקבל עכשיו את הכדור, אלפרין מבקש ולא מקבל. כדור של הפועל ירושלים, 8 שניות על שעון הזריקות. 20 הפרש, רייט נכנס במקומו של קיצ'ן, שעשה עבודה אדירה, אבל צריך קצת מנוחה, נכון? כן, כן, קיצ'ן אמנם... לא קלה יותר מדי, 5 נקודות, אבל הוא עם אסיסטים, 3 אסיסטים, 3 ריבאונדים, כמו שאמרנו כבר, שחקן שיש לו תרומה נהדרת בכל הפרמטרים. כן, בכל הפרמטרים. 7 שניות על שעון הזריקות, מישהו צריך להסתכל למעלה על השעון, הנה דופרי לוקח את הכדור פנימה. 2 זריקות. וילך אל הקו. מהלך מצוין של דופרי. כן, מהלך מצוין. לפי דעתי, לטעמי, יוגב אוחיון היה טיפה קרוב מדי. דופרי גם עבר אותו, גם הייתה שם עבירה. אני רואה שלנסברג חוזר לשחק במקומו של אוחיון. לנסברג בתקופה מצוינת. אוחיון עם עבירה רביעית יורד אל הספסל. לנסברג בתקופה מצוינת, לא במשחק הזה. לא, עדיין לא במשחק אבל הזה. אבל אף אחד לא במשחק כן, הזה. כן, כן. חוץ מסוף הוא פחות או יותר. העובדה שבמכבי תל אביב קלעו רק 3 שלשות במחצית הראשונה, נובעת מזה ש... לא הייתה עזרה יותר מדי גדולה ולא נתנו אופציות לזריקות חופשיות לקלעי 3. 1-2 לדוברי ושוב 21 נקודות יתרון לזכותה של מכבי של הפועל ירושלים. היקמן עם הכדור עכשיו. סמית. הנה החילופים, כבר 3 חילופים בהתקפה הזאת, וטיוס זה לא שחקן שיקבל עכשיו את הכדור על יותם. הנה לנסברג. הכל מהלך, הכל יכולת אישית. עבירת תוקף ללנסברג. שוב בלט קופץ, לנסברג מתלונן, אבל העבירה היא עבירה. בוא נראה אם יש לנו את זה בהילוך חוזר, כן. מחזיק פה את הרגל בקטנה. לא משנה, הוא נחסם אחרי זה, אבל לטעמי לא הייתה עבירה. בטח שלא תוקף. אוקיי, אבל הכדור של ירושלים, של ליאור אליהו עכשיו. תשמע, הפועל ירושלים פשוט מקשה על מכבי תל אביב את ההתקפה. החילופים האלה, הטקטיקה הזאת. הנה אליהו. צריך לזרוק, אין זמן. זריקה קשה. כדור של מכבי תל אביב, פנימי מריץ את לנסברג עכשיו. עשה חכם יותם שלא עשה שם עבירה, העדיף לקבל סל. כדור של הפועל ירושלים. 19 נקודות יתרון. הנה ליאור אליהו, איזה מהלך גדול של הפועל ירושלים. שוברים את הלחץ, כן, ירושלים שוברת את הלחץ עם 2-3 מסירות. ליאור אליהו אחראי על זה. כן, דנקן עם 4 נקודות, הרבה מתחת לממוצע הרגיל שלו. ואליהו זה אסיסט רביעי במשחק. עכשיו סמית. עבירה של אליהו על סמית. 2 דקות 39, תראה, 2 דקות 39 לסיום הרבע השלישי, מכבי עם 45 נקודות. הגנה טובה, הנה דיוויד בלט מנסה שוב פעם, פה עוד פעם אני חוזר ואני אומר, ירושלים בעצם מבטלת את טיוס, מבטלת את טיוס בטקטיקה הזאת של החילופים, ולדיוויד בלט אין ברירה אלא להחזיר את סופו, שעדיין עם ה-10 נקודות שלו מהמחצית הראשונה. ו3 עבירות, גם פרחוסקי, מה שנקרא, תואם סופו בצד השני, האיש הגדול עם 3 עבירות. ז'יז'יץ' לא רואה שנייה אחת, אין אפילו... לא, אתה לא מזהה אפילו סימן של כוונה, של רצון להשתמש בו. בינתיים הוא עוד לא שיחק, בוא נגיד, בוא נקרא לילד לשמו, בינתיים לא ראינו ממנו משהו מיוחד שמצדיק את זה שהוא ישחק. הערב. כן, סמית עם הזריקה הראשונה שעולה יפה. נקודה שלישית בלבד של... להזכירכם, 29 במשחק הקודם כאן בנוקיה.
מן הרביעית. דויד סמית זה שחקן שחייב שיתוף פעולה מצד החברים שלו. הוא לא שחקן שהוא שחקן של אחד על אחד שיכול ליצור לעצמו מצבים. רוב הקליעות שלו, רוב הנקודות שלו באות כתוצאה ממשחק קבוצתי. אגב, ליאור אליהו אחרי העבירה שלו, בנוסף לנקודות שלו, יש לו גם ארבעה ריבאונדים, ארבעה אסיסטים. כדור של אלפרין קיצ'ן. קיצ'ן הולך פנימה וסוחט. צעדים, נכון, נכון. צעדים? אוקיי, צעדים של קיצ'ן, אכן היו. הייתה התקפה לא רעה של ירושלים, סופו שם נשאר עם אלפרין. מישהו בא לעזור, אז הוא מסר לקיצ'ן. קיצ'ן היה חייב להוריד את הכדור לפני התנועה. שתי דקות 20 לסיום הרבע השלישי. היקמן לפניני. כדור הולך ללנסבר. אופנס. רביעית של סופו. תראה את סופו. כן. תראה את סופו. אם הוא היה יכול עכשיו, תסתכל. נתנה שם נשיחה עם יניב גרין. תשמע, יניב גרין. אומר לו מה הוא חושב. לאורך הקריירה שלו, פשוט נתן את הגוף, שם את הגוף. שם את הגוף על השחקן שלו, סופו לא התאפק, הוא עם הרביעית שלו. ומכבי תל אביב חוזרת להרכב הנמוך והמסוכן שלה. דיוויד בלו בעמדה מספר 5 עם 4 גארדים. והנה גרינברג מגיב ישר, מוציא את יניב גרין ומכניס גם הוא עוד פורוורד את ליאור אליהו. אין עבודה מצוינת של גרין. בהחלט. וזהו קיצ'ן עם הכדור עכשיו, לנסברג האיש ששומר עליו. 66-47. הכדור הולך לדנקן. הנה הרכב הקשוח הזה. אבל אליהו שם עושה עבודה נהדרת. יפה, 24 חדש. לירושלים יש יתרון מתחת לסל, היו חייבים להביא עזרה לדנקן. שוב אליהו מקבל מתחת לסל. רייסי רייט, כדור של יניב אלפרין. או, יש זמן. הכף של יוטב אלפרין, כן? הנה הכדור של לנסברג, ולנסברג מתחיל להיכנס למשחק. כן, לנסברג במתפרצות האלה עושה סלים בקלות. ליאור אליהו שם פעם שנייה מחטיא מתחת לסל. וברייסי רייט עושה עבירה שמחייבת שתי זריקות עונשין. אז זה סוג של מומנטום של הצהובים, 66-49, בעיקר בגלל הפתעות ממצבים נוחים של ליאור אליהו במהלך האחרון. הזדמנויות נהדרות, אנחנו רואים פה את העבירה של ברייסי רייט. והקהל הצהוב מגיב למומנטום המסוים הזה של מכבי תל אביב. זה 17 הפרש, ליאור אליהו עם שתי הפתעות שהוא רגיל לקלוע ב-150%, והיקמן במקום להוריד את זה ל-15, יכול לעשות מקסימום. הנה מסירה אחת נהדרת. ליאור אליהו מחטיא פה, גם בהתקפה שלפני זה הוא החטיא. היקמן מוציא אחת. אוקיי, הפועל ירושלים עם הכדור. דקה 21 לסיום הרבע השלישי. 66-50 להפועל ירושלים. 13 נקודות בלבד לירושלים עד עכשיו. כדור חוזר של סמית להחטאה של היקמן. כדור של הפועל ירושלים. טעות, טעות של היקמן, כן. לא שם, הגיע שם, אני לא יודע אם זה היה... ליאור אליהו או ברייסי רייט פשוט נעמד לו שם בדרך והוא לא שם לב, זרק את הכדור קדימה, הוא יצא החוצה. אוקיי, אז הכדור של הפועל ירושלים, יש פסק זמן, 16 הפרש, דקה 06 לסיום הרבע השלישי. הנה הכדור הולך, היקמן לא מסתכל קדימה, והופ, היה שם ברייסי רייט, לא נגע בו, פשוט לא שם לב אליו, הוא זרק את הכדור החוצה. הוא פשוט עמד שם, בניסיון לעבור אותו זרק את הכדור החוצה, הכדור של... הפועל ירושלים, דקה 06 לסיום הרבע השלישי. חסות ואנחנו ממשיכים. המשחק משודר בחסות. Lease for you, פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים. 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. טוב, אז ה... דרמה הגדולה, אם אתה שואל אותי, עדיין לפנינו. זה 16 הפרש, אבל יש עוד דקה פלוס רבע שלם. והשאלה היא, הפועל ירושלים יכולה לשמר בעיקר את משחק ההגנה באמת יוצאת דופן שלה במשחק עד עכשיו. ירושלים הצליחה לצלוח את הרבע הזה לפחות את השמונה דקות הראשונות. בדקה האחרונה הוא קצת איבדה את זה. מכבי תל אביב עשתה 4 או 5 נקודות קלות. ירושלים הייתה
הייתה לה הזדמנות להקפיץ את ההפרש חזרה לכיוון ה-19-20, אבל ליאור אליהו עם שתי החטאות שם מתחת לסל, החטאות, סליחה, לא אופייניות של ליאור אליהו. כן, והפועל ירושלים הגנתית מתקשה דווקא מול הרכב הנמוך הזה של מכבי תל אביב, וגם התקפית מול פלו שם כמספר 5 במכבי, בשל בעיית עבירות כמובן של סופו. כן, זה נכון, אבל הבעיה של ירושלים ברבע הזה, כמובן, היא בהתקפה. ירושלים עם 13 נקודות בלבד ברבע הזה, קרדיט למכבי תל אביב על על ההגנה ברבע הזה. ומכבי עם 16 בלבד ברבע הזה, אז ההגנה של הפועל ירושלים נכון לעכשיו עדיין מבצעת את העבודה. אם מסתכלים על הממוצעים של מכבי תל אביב העונה, מכבי תל אביב קולעת בערך 16-19 נקודות ברבע, אבל ההגנה עוצרת את היריבות שלה על משהו בסביבות ה-13-15, זה מה שהיא עושה ברבע הזה. להזכיר לך ולצופים, בששני הרבעים הקודמים ירושלים קלה 27 ו-26 נקודות בהתאמה. אוקיי, אז טיוס על הספסל, גם סופו עם 4 עבירות, פלו משחק 5 עכשיו בסנטר במכבי תל אביב, הרכב נמוך אבל מאוד מאוד מסוכן בהתקפה. כדור של הפועל ירושלים, 66-50, דקה 0-6. עד עכשיו גרינברג מנהל את המשחק, יוצא מן הכלל, פשוט יוצא מן הכלל. זה ליאור אליהו, פדרמן ומזרחי בתמונה למזכרת, מה שנקרא. אנחנו עדיין בסידורים אחרונים לקראת חידוש המשחק שם, הרבה מאוד זהה על הפקט. יש לי חדשות בשבילך, זה לא זהה, נזרקה שם הכוס שתייה וזה גם די דביק, וזה לוקח זמן. אוקיי, אז אליהו, אנחנו איתך. כמו שגור אומר, נזרקה שם כוס של קולה מלאה, כל הפקט היה מלא בשתייה, לכן מנקים את זה, זה לקח קצת זמן. אוקיי, אז זה קולה ולא זהה, בינתיים ברייסי רייט. האגרסיביות פה של מכבי תל אביב, איזה טעות. ברייסי רייט עם שתי עבירות, הוא מתלונן, הוא אומר, למה לא שרקו לנו את העבירה? מכבי תל אביב הרבה יותר אגרסיבית. הכדור גם בריבה במתקפה היה בידיים של ליאור אליהו, אבל קיבל שם מכה על היד. עדין מדי ליאור אליהו הערב. כן. אתה רואה איך המשחק השתנה. עכשיו הפועל ירושלים רצה להתלונן כל הזמן. הנה הכדור כמעט היה בידיים של ליאור אליהו. אגב, זה צעדים. אבל לנסברג בינתיים זורק. 66-52 בפנים. לא, לא, לא. איך אסור לי להגיד את הדברים האלה. עוד אחת ללנסברג. 57 שניות. מפתיע, מפתיע ההחטאה הזאת. וואו, על זה לא חשבת. אורי, אני אקבל על הראש בגלל מה שאמרתי פה. אלפרין עכשיו, 47 שניות, עדיין 16. לזכותה של הפועל ירושלים. מכבי שומרת חזק. דנקן מקבל, הולך פנימה. וזורק פה איזה סל קשה, איזה סל, והוא כן. פותע רצף ארוך של אין סל להפועל ירושלים. נכון, סל מאוד מאוד חשוב. גרינברג מתלונן שהייתה עבירה, מכבי תל אביב מאוד מאוד אגרסיבית. כי זה בעצם הפתרון האחרון שהיא יכולה להביא כדי לצאת מהמשחק הזה איכשהו בשלום. בינתיים יוגב החיון בסל מצוין. 19 שניות, סליחה, 15 שניות. ירושלים חייבת למשוך את השעון עד הסוף. 16-68-52, יוגב החיון השתפר מאוד התקפית. יותם אלפרין לא עשה הוצאה, הנה הוא קורא לדנקן לחסימה. הנה יותם הולך. יש לו זמן לעוד זריקה אחת. תשמע, לא שורקים עבירות למכבי תל אביב, ודייוויד בלאט עושה מה שצריך לעשות. פשוט מתקיף את השופט עוד ועוד ועוד. טוב, אבל הפועל ירושלים יורדת ב-16 נקודות יתרון לרבע האחרון. נכון, מכבי נראית יותר טוב. נכון, היא שומרת חזק, אבל הפועל ירושלים עם אופציות טובות מאוד לקראת הרבע האחרון. בוא נגיד שהפועל ירושלים יצאה טוב מהרבע הזה. כולם ציפו שתהיה פה איזושהי התפוצצות במרכאות. אני לא אוהב להשתמש בביטוי הזה, אבל אין מה לעשות. מכבי תל אביב, כמו שאמרתי לך, שהיא רגילה לעשות, מנצחת את הרבע הזה, 18-15. זה לא מספיק עדיין, נראה מה יהיה ברבע הרביעי. כן, יש לה פער גדול לסגור, 16 נקודות יתרון. ההפרש. סופו עם 4 עבירות, פרחוסקי עם 3 עבירות. אם אנחנו מסתכלים על הסטטיסטיקה, אז נכון, אוהבים להסתכל על קלעים, ריבאונדים, אסיסטים.
ההפרש עומד כרגע על 16 נקודות הפרש, אבל אם מסתכלים על המדד, שזה בעצם מה התפוקה של כל שחקן ושחקן ושל הקבוצות, מדד עומד על 90 לירושלים, 44 בלבד למכבי תל אביב. ולכן זה 16 הפרש, הנה חסות ואנחנו ממשיכים. מחר, מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב. בדרבי הגדול של תל אביב, מחר בערוץ הראשון. טוב, אז עכשיו הכל הולך לרבע אחרון, 16 נקודות יתרון, הפועל ירושלים. ליאב, אנחנו איתך. כן, רק נאמר שאפילו שמעון מזרחי מנער את השחקנים בפסק הזמן הזה, מבקש מהם להתעורר, ודויד ליאב מבקש הרבה יותר להמשיך עם האגרסיביות, ועולה שוב עם הרכב הנמוך, שבלו מספר 5. אין מה לעשות, טיוס לא בעניינים, ירושלים הצליחה לבטל את המשחק שלו, ירושלים עדיין תחליף פה כל חסימה, אנחנו רואים את זה. היקמן עכשיו, הוא לוקח את דנקן פנימה וסוחט את העבירה. דנקן חייב, אם כבר היקמן עובר אותו, חייב לעשות את העבירה לפני, לא לשלוח את היקמן לשתי זריקות עונשין. אגב, אני מסתכל על דף הסטטיסטיקה, יותם אלפרין עם 0 נקודות ברבע השלישי, ואם מסתכלים על העבירות, 18 עבירות נשרקו עד עכשיו במשחק לירושלים, 15 בלבד למכבי תל אביב. מכבי תל אביב הרבה יותר אגרסיבית הייתה ברבע השלישי. תראה, מה שאתה רואה, את השינוי במגמה של המשחק, הרבה יותר ירושלים יושבת על השופטים, גם גרינברג עכשיו, וגם השחקנים, והנה היקמן קולע פעם 2-2, ואנחנו משחק של 14, 68-54. קיצ'ן עם הכדור עכשיו. היקמן שומר עליו, הנה אגרסיביות שביקש שבלט. היקמן זה לא רק אגרסיביות, ילכו פנימה לדנקן. כן, אבל הוא רחוק מן הסל, בלו שומר עליו, 6 שניות. וואי, זה סל גדול וזה שלשה. הכדור ילך עכשיו בהתקפה של ירושלים פנימה לדנקן, כי הוא שחקן נהדר, ובטח שמול דיוויד בלו מרגיש טוב. ומעניין לראות איך השחקנים מסביב יגיבו, בינתיים זה נגמר בשלשה, איזה כדור של פניני. אז היקמן הוא השחקן החם של מכבי תל אביב עכשיו, 4 נקודות רצופות שלו, 71-56, 15 נקודות יתרון. מה עכשיו? היקמן שם תפח בכדור החוצה, מקבל הראשונה, עזרה, כן. מקבל עזרה. עושה את עצמו, מה? אני, על מה אתה מדבר? על מה אני מוס? בכלל מפתח פה פרשה עם השופטים היום היקמן. אם מכבי תל אביב תעשה כאלה סלים קלים וירושלים תצטרך להתאמץ עבור כל סל קל, זה ילך לכיוון של מכבי תל אביב. אוקיי, בינתיים קיצ'ן עם הכדור. כל ירושלים לא ראתה סל קל מזמן. תראה את ההגנה של מכבי תל אביב עכשיו. שוב דנקן מקבל וסוחט את העבירה מבלו. לוקח את בלו אל הסל, דנקן הנה עכשיו לוקח אותו, שלישית של בלו. 8:54 לסיום המשחק הזה, כדור של ירושלים מהצד, הכנסה. דנקן אל אליהו, עכשיו יותם אלפרי, מוצא את רייט. שוב דנקן מקבל וילך אל הקו. שתי זריקות עונשין, כן, רביעית של בלו, אם אני לא טועה. מעניין לראות מה יעשה הצוות המקצועי של מכבי תל אביב עכשיו. הנה גיא גודס בא, מעדכן את בלט, דיוויד בלט, על העבירה הרביעית. רביעית של בלו, דנקן זורק, דנקן קלה טוב מן הקו. ובוא נראה, 71-56. קהל של הפועל ירושלים הוא קהל קטן שם למעלה, אתם לא כל כך מרגישים אותו, אבל הוא חי, נושם וקיים במשחק הזה, ביג טיים. הנה דנקן,
8 דקות 42 לסיום במשחק הזה. הנה טיוס יחזור, ודנקן כמו שאמרת, קלעי עונשין לא טוב, טוב מאוד, 87% ממוצע שנתי. בעשרה הפרש לזכותה של הפועל ירושלים, טיוס חוזר, הנה ההחלטה של בלק, בלו עם 4 עבירות יורד אל הספסל. ירושלים חייבת לשמור הרבה יותר טוב ממה שהיא שמרה עד עכשיו במחצית השנייה. מרוב חילופים כזה, אז זה איפשהו מביא את השחקנים למין רוגע כזה בהגנה. אוקיי, אוחיון עם הכדור. קיצ'ן נדבק עכשיו להיקמן. 5-4 שניות למכבי לזרוק. הנה סמית זורק בזמן. הגנה טובה של ירושלים, זריקה קשה של מכבי. ועבודה מצוינת של דנקן שמונע כדור חוזר בהתקפה ממכבי תל אביב. הנה אלפרין. הנה רייט. קיצ'ן מקבל. דופרי. וואו. אמרתי לך, אם החבר'ה מסביב שם יהיו בעניינים, ראינו שלשה של קיצ'ן, שלשה של רייט עכשיו. של רייט, כן. 8-4 לירושלים בתחילת הרבע הזה. אוקיי, אז השלשה הזאת של רייט היא מחזירה את ירושלים ל-20 הפרש. עכשיו רק 8 דקות לסיום המשחק. שוב, הנעת הכדור של הפועל ירושלים עושה עבודה מצוינת. אסיסט חמישי של קיצ'ן. הפועל ירושלים עם 20 אסיסטים. חסות, ואנחנו ממשיכים. המשחק משודר בחסות עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים. 8 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. Lease for you, פתרונות ליסינג, מחירה והשכרה. Lease for you. אוקיי, איפה אנחנו עומדים? אנחנו עומדים במינוס 20 למכבי תל אביב בלוקיה מול הפועל ירושלים. 76-56, 8 דקות להפועל ירושלים כדי להשלים כאן את המשימה. הפסד ראשון למכבי תל אביב ובנוקיה, אבל תסכים איתי שזה עוד לא סגור, נכון? לא סגור, יש עוד הרבה מאוד זמן לשחק, אבל אם המשחק יימשך כמו שהרבע הראשון הרביעי הזה נפתח, אז למכבי תל אביב יהיה קשה מאוד. אם דיברנו על מצבת האסיסטים, 20 אסיסטים לירושלים לעומת 13 אסיסטים של מכבי תל אביב, ואגב 20 אסיסטים זה הממוצע של ירושלים פר משחק, יש עוד 8 דקות לשחק. אוקיי, okay, היתרון של ירושלים היום, תראה, היה לה את אלפרין צובר נקודות במחצית הראשונה, מחצית שנייה זה נקודות של רייט. אלפרין עוד לא עשה סל במחצית השנייה. נכון, הוא עשה רק במחצית הראשונה, פרחוסקי עוד לא שיחק בכלל. הנה פניני לשלוש, כדור חוזר של סמית, וזה יהיה כדור ביניים. כדור של? ירושלים, כן. כדור של ירושלים. הייתה זריקה של פניני, זריקה טובה, זריקה שיכולה פה, אתה יודע, לעשות מיני מומנטום. אלפרין, הכדור לא היה אצלו ביד, אבל הנה הוא מצליח לקחת, להוציא שם כדור ביניים. אלפרין גם זה לא שחקן שמכריח את עצמו על המשחק, לא ייקח זריקות קשות. אם בא, ברוך הבא. לא בא, לא בא. הנה שוב פעם לדנקן. אבל יש לו, לאלפרין, מניות אדירות ביתרון הגדול הזה שיש לה פה על ירושלים. איזה יופי של משחק, איזה שיתוף פעולה של ירושלים. פשוט תענוג, בית ספר להתקפה, הכדור הולך משחקן לשחקן, ויופי של כדור של ליאור אליהו, שגם לא מכריח את עצמו על המשחק. הנה שוב פניני, 22 הפרש להפועל ירושלים, העבירה היא של אלפרין על היקמן. זה פאול טוב, זה פאול טוב, לפני שהכדור נכנס לצבע, לפני שיוצאת זריקה. בסך הכל שנייה מצטברת של הפועל ירושלים, כדור מן הצד למכבי, היקמן לא מקבל עוד טיול אל הסל. כל כך חכם ועם ניסיון, אלפרין. רייסי רייס עומד להיכנס, וסמית בערב שמאפיין את הערבים שלו באירופה בתקופה האחרונה יורד אל הספסל. סמית עם 4 נקודות בלבד, דיברנו על זה בתחילת המשחק. כשסמית קולע פחות מ-10, ב-95% מהמשחקים מכבי תל אביב מפסידה. הנה כדור חוזר של קיצ'ן, תוסיף לו עוד כדור חוזר אחד. החילופים האלה של ירושלים מאלצים את מכבי תל אביב לקחת זריקות מבחוץ, דיברנו על זה ברבע השלישי, דווקא יוגב קלה, אבל הנה היקמן עם זריקה קשה מחפיא. אלפרין. זה זריקה קשה. כדור חוזר של מכבי תל אביב. שוב פעם ליאור אליהו היה ליד הכדור. הנה אוחיון. וזה זריקה, וזה פאול בזריקה. אני חושב שאלפרין מבקש טיפ-טיפה מנוחה מגרינברג. כן, בוא נראה מה יש לבחורצ'יק. הבחורצ'יק הצעיר, תום מעיין, להראות לנו.
הוא נכנס בפלוס, בוא נקרא לזה פלוס 20. אתה כבר סופר את הקליעות של יוגב. כן, אם הוא יקלע זה כבר לא, אוקיי. זה לא באשמתו של תומעיה, נכון? לגמרי לא. אלפרין ירד אל הספסל, טיפ-טיפה ספק שם איזה מכה. כן, יותם אלפרין משחק 30 דקות. לא נח הרבה, אם רוצים את הדקות האחרונות שהוא יהיה בעניינים, חייבים לתת לו לנוח. או, אליהו, לאן אתה הולך? איזה טעויות, איזה טעויות. תרשום, תרשום אסיסט. בלגן. בלגן עשה אליהו. יצא מזה, יצא מזה טוב. לא ברור איך, אבל יצא עם הכדור. הנה עכשיו בקיצ'ן, אליו צריכים ללכת את הכדורים, הוא יודע להחזיק את הכדור. דנקן, דנקן, הכדור הולך לדנקן. יעזבו איתו מעיין. עוד שלושה. וואו, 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 מה שקיצ'ן עושה היום. אז קיצ'ן זה שחקן בדרך כלל, שחקן הגנה. יש לו כבר 11 נקודות, 5 כדורים חוזרים ו5 אסיסטים. 11 זה סביב הממוצע שלו. נכון. אבל היתרון הגדול שלו זה הגיוון שלו, עושה כמעט בכל פרמטר. עוד צריכה מבחוץ של מכבי תל אביב. כן, ומעיין לוקח את הכדור, מספר 5, הנה משחרר לקיצ'ן. איזה שיתוף פעולה. וואו, וואו, איזה כדורסל משחק את הפועל ירושלים. היא פשוט מפרקת את מכבי תל אביב. מכבי תל אביב משחקת לידיים של ירושלים, זורקת זריקות מבחוץ עם אחוזים לא טובים. וירושלים מענישה, 2-3 מסירות. תום מעיין אגב הוציא את הכדור יפה מאוד מהיד שלו, עם עוד אסיסט שם בדרך לליאור אליהו. 83-58, 6 דקות לסיום המשחק. מכבי מתפרקת בנוקיה. יש כבר קהל של מכבי שקם והולך הביתה. לא הקהל הזה, הקהל הזה יישאר גם עד ב-4 בוקר. אבל הנה, אתם כבר יכולים לראות נהירה של השערים הצהובים, ויש הרבה כאלה כאן אל היציאה, וזה לא בגלל הקלאסיקו בספרד. זה לא בגלל הקלאסיקו בספרד. זה בגלל שרואים פה על הפרקט. 83-58. 6 דקות לסיום המשחק הזה. תשמע, הפועל יכולה לבטל את ההפרש שמכבי יצרה בניצחון כאן בנוקיה. תשמע, אתה רוצה שנתחיל עם הסיכומים או עוד? לא, מה פתאום? מה פתאום? אבל בוא נגיד ככה, בוא נקרא לזה ככה. גם עכשיו, הפועל ירושלים עד עכשיו לפחות מוכיחה שהיא יכולה, קודם כל היא הוכיחה שהיא יכולה לנצח כבר את מכבי תל אביב, בטח שבמלחה, אבל היא מוכיחה שהיא יכולה לעמוד פנים מול פנים ולהסתכל באישונים, בלבן של העיניים למכבי תל אביב, גם בנוקיה. אוקיי, אני לא בטוח מי מסתכל למי באישונים במשחק הזה, אבל הפועל ירושלים בהחלט כך. היא תהיה, אם היא מנצחת, היא הראשונה שמנצחת כאן בנוקיה, קבוצה ישראלית כמובן, בליגה. הנה רייס, האם מכבי עוד יכולה איכשהו להציל משהו מהמשחק הזה? הנה החילוף. הנה פניני. אולי הלכו פנימה לטיוס, תראה מי שומר על טיוס. שוב פניני. אף אחד לא מוסר לו, עוד הפגזה מבחוץ. הנה סוף סוף, צדיק בסדום. וטיוס ילך אל הקו, גם ככה לא נותנים סלים קלים. אין סלים קלים. לא נותנים סלים קלים. הכדור לקח לו זמן, בסוף הוא הגיע לטיוס שם על קיצ'ן, אבל טיוס בשביל לעשות שתי נקודות. בבקשה, מהעונשין בלבד. אין חיים קלים שם בכחול הזה של הצבע כאן בנוקיה. טיוס זורק. תשמע, ליאור אליהו, למרות שהוא עם משחק פושר, הנה בבקשה, הרוויחו נקודה. פושר בהתקפה עם 9 נקודות, זה לא 9 נקודות, זה האחוזים. 4-12 מהשדה, אבל הוא עם 5 אסיסטים, 5 ריבאונדים, והוא גם משתדל ושומר, יוצא מהכלל. הנה בבקשה, שתי החטאות עונשין. כן, אלפרין מבקש מאיתנו להיכנס, אנחנו מאשרים. אלפרין, בבקשה, הלך למזכירות. עבירה של טיוס. כן, עבירה של טיוס על דנקן. שלישית של מכבי במאזן המצטבר, 5 דקות 25 לסיום המשחק הזה. נכון, שקט בנוקיה, שקט כי הרבה מאוד מהצהובים הולכים, יוצאים. הקהל של הפועל ירושלים 1000, זה מה שיש, זאת אומרת, זה מה שקיבלו כרטיסים, עומד שם למעלה וחוגג. תשמע, ברבע הזה, אחרי 4.5 דקות של משחק, ירושלים מובילה 15-6. הנה קיצ'ן, רייט, גם הוא עם משחק מצוין, שקט, רגוע ויעיל מאוד. הנה ברייסי, לוקח את השלשה. ארבע שלשות לירושלים ברבע הזה. כולם כתוצאה מהכדור שהולך פנימה לדנקן, הגנה מתכווצת והכדור יוצא החוצה. תראה,
בהיסטוריה, בנוקיה, מכבי, ההפרש הכי גדול שהיא נוצחה היה 28 נגד גליל. בליגה בכלל. עוד זריקה מבחוץ. ואנחנו... טוב, אין למי ללכת שמה, בתוך הצבע, זה לא... מכבי התפרקה, מכבי התפרקה. כן. סופית, היא כבר לא במשחק לחלוטין. והפועל ירושלים תריץ עכשיו את השעון, תריץ את הדקות, לקראת ניצחון. עוד ועוד אנשים הולכים כאן הביתה. הנה עוד אסיסט, עוד שיתוף פעולה. עוד צהל קל. עוד פעם הכדור הלך לדנקן. שחקן בא לעזור, שחקן חותך, מוצאים שחקן פנוי. 30 הפרש. 30 הפרש. לא יאומן פשוט. הפועל ירושלים בוודאי יכולה לנצח את מכבי תל אביב, גם במלחה וגם בלוקיה. אבל 30 הפרש. 30 הפרש. זה חריג בכל קנה מידה מה שקרה כאן, נכון? זה משהו שהוא, אתה יודע, הוא לא יעבור בשקט במכבי תל אביב, ולהזכירך, ריאל מדריד מגיעה לפה ביום חמישי. כן. גם הסיום של המשחק הזה הוא חשוב. חשוב ללכת, אתה יודע, עם הרגשה מיני טובה, אני לא יודע מה אפשר לעשות, במינוס 30 הפרש, 4 דקות לסיום המשחק. מי שבטוח נוסעת בהרגשה טובה לרוסיה זה הפועל ירושלים, אבל יריבה מאוד מאוד קשה. הנה כמה הודעות שידור, ואנחנו כאן לקראת 4 הדקות האחרונות של המשחק. הנה הכדור הזה שבתום מעיין שחרר לקיצ'ן, קיצ'ן עם אסיסט נהדר לליאור אליהו, בכלל ירושלים, כבר דיברנו על זה במשחק מאוד מאוד מפרגן. הנה מסירה, עוד מסירה, אחת מהחמש מסירות של דנקן החוצה. דנקן אומנם הוא עם 10 נקודות, 8 ריבאונדים עם 4 אסיסטים, אבל לטעמי משהו כמו 18 מה-20 נקודות של ירושלים ברבע הזה באו מהידיים שלו. תראה, מכבי תל אביב עם סי נקודות שלילי של 64, היא עכשיו עם 58 נקודות, 4 דקות 19. בעונת האליפות המפורסמת של גליל, אז היא ניצחה את מכבי תל אביב ב-26 הפרש. זה הפסד הכי גדול שהיה למכבי בליגה, 1928 הפרש, 1993, עכשיו 30 הפרש להפועל ירושלים. 30 הפרש בנוקיה. מדהים. היקמן עם הכדור עכשיו. טוב, יש להם עכשיו סיבה על מה לשחק, להימנע מהפסד סיבה, שתי זריקות היסטוריה של הכדורסל הישראלי. כן, כן, אני לא יודע אם הם מודעים לזה, אני לא יודע פה מי... לא, בטוח שלא. לא, לא. שמעון יודע, ואולי אפילו גיא פניני, אני לא בטוח, אבל חוץ מזה, אף אחד. זה לא מה שעובר להם כרגע בראש, אבל תשמע, משחק כזה חייבים לסיים כמו שצריך, נכון? קרדיט ענק לירושלים, באו פה מוכנים, עם יכולת, עם אחוזי קליעה טובים. ירושלים עם 8 שלשות מ-12 ניסיונות, אגב, מתוך 8 השלשות האלה, 4 באו ברבע הרביעי, הרביעים, אני לא טועה, אבל מכבי תל אביב עם 4 שלשות בלבד עד עכשיו. זה כתוצאה מהטקטיקה הטובה של ירושלים בהגנה. תראה, אלפרין חזר. אלפרין עוד לא עשה סל במחצית השנייה? נכון, והנה עכשיו העבירה היה על דנקן, זאת רביעית בסך הכל. כדור מן הצד להפועל ירושלים. עבירה חמישית לבלו. הנה זיז'יץ'. טוב, את סופו הם כבר לא יכניסו. נו, באמת. הם כבר שומרים אותו עכשיו מכניסים אותו. ליום חמישי. עדיף כבר שלא ישחק. זה לא איזה ילד, אתה יודע, לעלות אותו ב-30 בפרש, זה... אבל אולי הוא יצליח שם עם דנקן. בוא נראה אם באה עזרה. הנה דנקן. כן, הגיע עזרה. וואו, וואו. שדנקן עושה להם שם. כמה יש לדנקן עכשיו? דנקן עם 12 נקודות, אבל מה עם השמונה ריבאונדים והחמישה אסיסטים, 4 אסיסטים? משחק יוצא מהכלל שלו. עולה מן הספסל כמובן. שחקן נהדר. היא הקבוצה היחידה שיכולה להתמודד עם מכבי תל אביב בנקודות מהספסל. הפועל ירושלים.
וואה, מכבי נראית פשוט קטסטרופה, אין הגדרה אחרת. תרשום דנק. כמעט דנק. לא דנק, אבל יפה. פשוט התפרקות טוטלית, וזה לא פעם ראשונה שזה קורה למכבי העונה. לא, אבל 32 הפרש בנוקיה על הפועל ירושלים. וואו, וואו, וואו. תשמע, תל אביב מסגרת היום בערב. הנה עוד החטאה אחת, פרייסי רייט לכדור חוזר. 4-16 ל-3 למכבי תל אביב, 25%. טוב, אז שני רצפים נקטעים כאן בוודאות כמובן, 14 ניצחונות רצופים של מכבי בליגה, מירושלים ועד ירושלים, וכמובן 12 ניצחונות כאן בנוקיה בלי הפסד. אני לא יודע כמה אסיסטים יש לירושלים, שיא האסיסטים של ירושלים העונה, אבל היא היום כבר עם 27 אסיסטים. אני לא ראיתי אותה אף פעם, את מכבי תל אביב, כל כך חסרת אונים. לא מדבר על משחקים בחוץ, מוצא עסקה ודברים כאלה. כדור של הפועל ירושלים, כל כך חסרת אונים, כאן בנוקיה, מול הקהל שלה, שאגב 80% ממנו כבר הלך הביתה, פשוט הלך הביתה. ויש קהל שאתם שומעים, זה את הקהל של הפועל ירושלים, אי שם למעלה ביציע. הכיסאות הריקים זה אנשים שפשוט לא יכולים לראות את זה יותר. ליאור אליהו מקבל סטנדינג אוביישן מהקהל שלו עם 13 נקודות, 5 ריבאונדים ו6 אסיסטים. נכון, האחוזים לא טובים, אבל משחק לא רע בכלל של ליאור אליהו, מיוחד בהגנה. כן, לקח לו זמן להיכנס למשחק. כדור חוזר של טיוס. לא, סליחה, זה היה סמית, טיוס על הספסל בכלל. הנה לנסברג. שתי דקות לסיום המשחק הזה. לנסברג ילך לזרוק. השאלה המעניינת היא השפעה של המשחק הזה הלאה. בוא נגלה לך סוד. כן. קודם כל, ההשפעה, בוא ניתן קרדיט, בוא ניתן קרדיט ליותם אלפרין, נכון, במחצית השנייה הוא לא עשה סל, אבל המחצית הראשונה שלו פשוט מופלאה, ואם הוא היה קצת יותר רע במרכאות, משחק הזה יכול לסיים בקלות עם מעל 30 נקודות, אבל הוא לא כזה, הוא רואה ששאר השחקנים בעניינים, אז הוא נותן למשחק לזרום, ופשוט נהדר מה שהוא עושה השנה בירושלים. ההשפעה הזאת היא לשתי הקבוצות. ירושלים קודם כל הוכיחה לעצמה ולכולם שיכולה לנצח את מכבי תל אביב בנוקיה. מה זה לנצח? במלחק. לנצח זה לשון המעטה. מכבי תל אביב חייבת להוכיח לעצמה ולקהל שלה שזה לא משהו ש... אוי, לפועל ירושלים אגב מעלה את הצעירים. אני מודיע לך פה. מנקו ואריאל. אני חושב שזה יעשה טוב למכבי תל אביב. בטווח הרחוק, כלומר בהמשך השבוע. ובטווח של השבוע הזה. אני חושב שזה יעשה למכבי תל אביב טוב. ויש מצב שנראה פה ניצחון של מכבי תל אביב על מדריד ביום חמישי. מה זה יעשה לירושלים ברוסיה? פחות טוב ממה שזה יעשה למכבי תל אביב. זה גם הרבה יותר, זה גם, תראה, זה משחק מאוד מאוד קשה ברוסיה. אני ראיתי את ירושלים כאן במהלך. אבל עזוב, בואו נסתכל על המשחק הזה. פשוט עבודה נפלאה. של ירושלים ודייוויד בלאט בטירוף על סילבן לנסברג ולא בפעם הראשונה במשחק על הפאול השטותי הזה ששולח לשתיים את קיצ'ן. כן, הפועל ירושלים מגלגלת את הדקות, נשמע זה 31 הפרש, קיצ'ן הולך לזרוק. נכון לעכשיו התבוסה הגדולה בהיסטוריה של מכבי תל אביב, בליגה כמובן. עוד אחת לקיצ'ן ומעיין. קיבל היום לא מעט דקות משחק, הנה הוא נכנס מחדש, גם קיצ'ן, וגם קיצ'ן יקבל עכשיו בסטנדינג אוביישן. פשוט משחק טענו, 11 נקודות, שקטות כאלה, 7 ריבאונדים ו7 אסיסטים. זה האיש. מי, חבל זה על מה שמאפיין אותו, העניין הזה בדיוק. הדבק של הקבוצה נכון, אפשר לקרוא לו. כן. החיבור הזה, גם אסיסטים, גם ריבאונדים, גם נקודות, הכל טוב. עוד שחקן, בלי אגו בכלל, לא מחפש לעשות צלים, מנסה לעשות את השחקנים שלידו יותר טובים. עוד שתי זריקות תקשיב. דקה 0-4 לסיום המשחק הזה. התוצאה להזכירך ברבע הזה, 25-9 לירושלים. כן, ואנחנו חשבנו שמתגלים סימנים של לא חזרה לי. למשחק במכבי תל אביב. לא זכור לי קבוצה שבאה לשחק מול מכבי תל אביב ובשלושה רבעים קולעת 25 נקודות ומעלה. בנוקיה. ועוד בנוקיה. הנה לנסברג לעוד אחת. יכול להוריד ל-30 הפרש. זה משפטים שלא אמרנו, כן? יכול להוריד ל-30 הפרש בנוקיה. רייט, אריאל עכשיו. גם אלפרין, גם אליהו
על הספסל. הנה ירושלים מאבדת, איקמן יעשה מזה נקודות ויוריד ל-28 הפרש. דווין סמית להזכירך עם 4 נקודות בלבד, וזה פשוט לא יאומן הסטטיסטיקה הזאת, שכל פעם, כמעט כל פעם, אני לא בדיוק איש של ללכת ולעיין בדפי הסטטיסטיקה, אבל 95% מהמשחקים שהוא קולע פחות מ-10 נקודות, מכבי תל אביב מפסידה. והפועל ירושלים משחקת עם מעיין, עם מנקו ועם אריאל בדקה האחרונה של המשחק הזה. הנה אריאל, כדור חוזר של גרינברג. תראה דנקן. של דנקן עכשיו. תראה. תראה איך הוא נאבק על הכדור. תראה דנקן עכשיו. לא יאומן. 28 הפרש, ודנקין שם משתתח על הכדור. אומנם כדור שם של מכבי תל אביב, כן. אבל... והנה הקהל של הפועל ירושלים. כמה יש לו לדנקין? יש לו 12 נקודות. וכמה 10 כדורים חוזרים? 10 ריבאונדים, 5 אסיסטים. 5 אסיסטים. ועוד כמה נקודות שהקבוצה שלו קלה, משהו כמו 10. מי אתה לוקח לשחקן המצטיין פה? יותם? כי יותם יצר את המומנטום הגדול של הפועל ירושלים. אני לוקח את דנקן. אני אסביר לך למה, כן. נכון, יותם אלפרין היה פשוט ענק במחצית הראשונה, וגילוי נאות, אני יכול להגיד לך שהוא גם חבר שלי, אז בכלל אני לא אתן לו את השחקן המקצוען עוד פעם, אבל דנקן פשוט, שהקבוצה שלו הייתה במין קשיים כאלה, כבר ירד ההפרש ל-14 נקודות, כדור הלך אליו כמה פעמים, הוא הוציא שם יופי של כדורים, עשה סלים קשים על דיוויד בלו, בנוסף לנקודות שלו, כמו שאמרנו כבר, 10 ריבאונדים ו5 אסיסטים, מבחינתי הוא השחקן המצטיין. תראה, גרינברג עכשיו מסמל לשחקנים, די, תפסיקו, בואו נעצור כאן, ניצחנו וניצחנו בגדול. מדהים, מדהים, מדהים. תראה, גרינברג הולך לבלעת, איזה תמונה, הנה התמונה. אומר לו, לא...